טוב, אנחנו עושים פה איזשהו מפגש בינינו, אנחנו נציג אחד את השני, שמי בנימין טבדי, אני רב קהילה ברעננה, ראש בית מדרש לשמה להכשרת רבנים, ואני מתעסק בעצם מאז שאני מכיר את עצמי, בהרבה תחומים, הלכתיים, תורניים, מחשבתיים, רוחניים, אבל התחומים שהכי מעניינים אותי זה סוגיות שנוגעות לכלל ישראל, ליסודות ההלכה, יסודות תורה שבעל פה, הפילוסופיה של ההלכה, היחס בין פנימיות התורה לפרטי ההלכה. כתבתי כמה ספרים בנושאים האלה. טוב, אני גם בנימין מרדכי. אני גר בחווה בגוש עציון. בעברי הייתי מורה לתנ"ך, לתלמוד, וגם למדתי ברבנות, בכל רבנות בצעירותי, אבל עזבתי את העולם הרבנות, נכנסתי לחיים עסקיים, פרטיים, אבל המשכתי תמיד ללמוד ולהתעניין, וגם אני מאוד שוכן בתוך הנושא של מהות ההלכה, מקורות ההלכה, הסמכות של ההלכה. ככה הגעתי לסרטונים של הרב, לא ראיתי את הספרים שלך עדיין, אבל הסרטונים כן ראיתי, ויש שם הרבה דברים שנהניתי לא להסכים איתם, ודברים גם שנהניתי להסכים איתם, אבל אני ראיתי שאנחנו מדברים על, שבוער בנו את אותם שאלות גדולות של החיים, של איך נקיים את התורה בדור המיוחד והשונה שלנו. אז תודה רבה לערוץ הבקתה, יישר כוח שמביא אותנו ביחד. במפגש הזה אני בטוח שנלמד היום הרבה, ואולי גם הצופים. בעזרת השם. אז עם מה לא הסכמת? בוא תתחיל מזה. אז אני אגיד לך משהו כללי שממנו מתפרט הרבה דברים שלא הסכמתי. אני לא מקבל את הקשר בין מה שהרב הזכיר עכשיו, בין הפנימיות התורה להלכה. אני חושב שהדברים האלה צריכים להישאר נפרדים תמיד, ואפשר להבין את הפילוסופיה העמוקה של ההלכה, אבל לא להשליך את ההלכה ממקורות שהם לא מקורות משפטיים גרידא. ההלכה זה לפי, כמו שהרמב"ם לימד וכמו שראינו בגאונים, יש לו כללים משפטיים, והוא צריך להתנהל אך ורק בתדר המשפטי. ברגע שמערבבים את הדברים האלה, אז אתה בעצם עובר על העיקרון הזה שלא בשמיים היא לא מעבר לים, מי יעלה לנו השמיימה, כאילו יש איזושהי תורה רוחני שצריך להביא למטה לעולם הזה. ועכשיו, אני ארחיב על זה קצת יותר באיפה זה מתפרט. אני זוכר למדתי פעם במרכז, והייתי פעם מרכזניק, ולמדתי עם רבנים אחרים שקשורים לקו, והיה את התפיסה הזאת של הרב קוק שרואים במשפט כהן ובתשובות שלו, שיש לו את התפיסה הזאת שכנסת, אני נכנס ישר פה לעומק העניין בלי שום הכנות, אבל הוא אומר שבעצם יש איזה מושג מיסטי של כנסת ישראל, איזשהו תפיסה קולקטיבית, רוחנית של עם ישראל, וההלכה נובעת משם. ההלכה זה לא משהו שנכתב באיזה ספר, שנחתם באיזושהי הסכמה משפטית של בית דין הגדול, אבל זה ביטוי של איזה רוח חיה של משהו, זה רעיון מאוד קוסם. לא יכול, שנים נשבעתי בקסם הזה, אבל אני חושב שהוא לא נכון. כי לפי זה אפשר גם להגיע לחטא העגל, וכמו שאנחנו רואים בדור הזה, הציבוריות יכול לקבל החלטות דרסטיות, הרות אסון, ואנחנו רואים שגם הנביאים, הם לא באו ואמרו, תשמעו, אם אתם הולכים אחרי הבעלים כבר 200 שנה, אז כנסת ישראל לא יכול לטעות, וגדולי ישראל לא יכולו לטעות, הם יצאו נגד המלכים, נגד כהנים גדולים, נגד העם. אז זה ברמה הקיצונית, אבל אני חושב שהתורה, יש בו את האישיות של עצמה ואת הדעה של עצמה, והעם לא שולט בה. העם יש לה say, יש פה מקום, גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה, לא גזירה, וגם צריך נעשה ונשמע בשביל שהתורה תינתן, אבל ברגע שקיבלנו את התורה, היא מחייבת בתנאים שלה. ואני מאוד לא בנוח עם הרעיון ההסכמי הזה, שכנסת ישראל קובעת מה תהיה ההלכה. אני שומע. אני אגיד לך מה אני שומע פה בתוך כל הזה, מה מפריע לך? מה שאני מבין, מה שמפריע זה מה הגמישות של ההלכה, שיכולים להיות טעויות, אני מנסה פשוט להיכנס לראש שלך. שני דברים מפריעים. כן. מפריע לי אחד, זה
חוסר קוהרנטיות. יש אנשים בספייס שלנו שמפריע להם שהכל חמור, יותר מדי חומרות, כן? יש כאלה שמפריע להם שיש יותר מדי קולות. אני לא הקולות ולא החומרות מפריעים לי. מה שמפריע לי זה החוסר קוהרנטיות, שבן אדם בעל הבית שואל, עצם זה שהחפץ חיים כותב בהקדמה למשנה ברורה, שהוא לא יודע אם הוא שמר שבת אחד כמו שצריך. הוא לא כתב את זה ככה. איך הוא כותב את זה? הוא אומר שמי שלא ילמד הלכות שבת כראוי, מסתם יעבור כמה שנים צריך ללמוד שבת כראוי? מה זה? הוא אומר כמה שנים גם, נכון? יכול להיות שהוא כתב כמה שנים, אני לא זוכר שהוא כתב כמה שנים, אבל מי שלא ילמד הלכות שבת כראוי, בוודאי ייפול בחטאים של שבת. זה נכון שצריך ללמוד הלכות שבת, אבל יש איזושהי תפיסה רווחת בעולם, התחיל בחרדי, ואנחנו, אני אומר, אנחנו דתיים לאומיים, אני יודע שאני בקצה של המחנה הזה, אני לא בדיוק בפנים, אבל אנחנו קנינו את התפיסה הזאת, שההלכה היא כל כך מסובכת, כל כך מורכבת, שבן אדם צריך שיהיה לו דוקטורט בשביל לדעת איך לחוג את החגים, מתי הוא יכול להיות עם אשתו, מה הוא יכול לאכול, זה לגמרי בשמיים ומעבר לים. אז החוסר קוהרנטיות הזאת נובעת בזה שאין כללים ברורים כמו שהרמב"ם מביא. ואני חושב שזה יותר מסוכן מלהחמיר יותר מדי, להקל יותר מדי, או אפילו לטעות. עדיף טעות שמבוססת על עקרונות נכונים, מאשר לעשות את הכל נכון, אבל שהכל OCD והכל לא קוהרנטי. הבן אדם בא לרב, לשאול אותו שאלה בהלכה, הרב שואל אותו את האשכנזי, את הספרדי, את ההולנדי, איכשהו החוק הלאומי שלנו משתנה לפי עדה, לפי מוצא דתי, ומתי היה דבר כזה? אני לא יכול, זה חלק מאותו, אני רואה את זה כחלק מאותו בעיה, כי זה החוסר קוהרנטיות, כי החוקה היא לאומית, ועכשיו אומרים, תשמע, עכשיו שאנשים מעדה מסוימת מקיימים את ההלכה ככה, במקום שההלכה תהיה תחום שיפוט מקומי, היא הופכת להיות תחום שיפוט רוחני כזאת, שהיא שוב מביאה אותם לחוסר קוהרנטיות. אני שומע הרבה מאוד דברים, אני פשוט מנסה לחלק אותם כדי שבאמת הדיון... חוסר קוהרנטיות זה אחד. איפה אתה רואה חוסר קוהרנטיות? אני לא רואה חוסר קוהרנטיות. איפה אני רואה חוסר קוהרנטיות? בוא תגיד, זה משפט אחד שאני יכול להתייחס. אוקיי. מה, הרבה דעות? לא, הרבה דעות זה בסדר. אוקיי, אז מה? עדות. עדות? מה הקשר עדה להלכה? בוא נתחיל מזה. נתחיל מזה. אז בוא נלך מהמקום הפשוט ביותר. המשנה הראשונה בפרק 19 מסכת שבת. במקומו של רבי אליעזר היו חוטבים עצים בשבת לצורך ברית מילה, לפי רבי עקיבא זה אסור. גם הפרק הרביעי בפסחים, מקום שנהגו, כן, נכון. אבל בוא שנייה, מקום שנהגו, זה מנהגים שמעבר לדין הרגיל, מעבר לדאורייתא. מקום שנעשו לעשות מלאכה בערב תשעה באב, בערב פסח, בסדר, כל מיני הלכות. אני מדבר כרגע על אפילו דינים דאורייתא של לכתוב עצים בשבת לצורך ברית מילה, מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא, האם מכשירי מילה דוחים את השבת. נכון. אז במקומו של רב אליעזר אפשר לסמוך על רב אליעזר. נכון. יפה, אז יכול להיות... זאת אומרת, אתה אומר, יש לגיטימיות מהמשנה כבר למקומות שונים. כן, אז למה אתה רואה בזה חוסר קוהרנטיות? קודם כל, שני נקודות לגבי זה. אחד, יש הבדל בין תחום שיפוט מקומי, שזו תפיסה משפטית נורמלית. אם אתה בן אדם שנמצא באירופה, אז מותר לעשן חומרים מסוימים שם, שפה אסור. ישנת את זה שם, אתה לא נכנס לכלא. אתה מערבב בין משפט חילוני לתורני? אבל אני אומר, כמו שבמשפט חילוני יש מושג תחום שיפוט, גם במשפט העברי שלנו, יש תחום שיפוט, עכשיו, יש בית דין הגדול, שקובעת לכולם, אבל לפעמים, כמו בפרק רביעי בפסחים, וכמו בשבת, המשנה, ומכל מיני סיבות היסטוריות גם, המשנה אומרת, פה, או שלא הצלחנו, או שלא רצינו להגיע לקונסנסוס לאומי, אז אנחנו מאשרים במקרה הזה והזה, שיהיה דינים שונים למקומות שונים, אבל זה לא היה עדתי. אני לגמרי בסדר. רגע, אני אסיים. נגיד, אם אנחנו חיים, כן, ויש יהודים אשכנזים בפולין, כן, ובפולין ועד 4 ארצות קובעים שאורז בפסח מתייחסים אליו כחמץ. הגזירה הזאת, בהנחה שהם בית דין כשר והכל כמו שצריך, והציבור מקבל אותם, הגזירה הזאת היא מחייבת אותם, והיא גם מחייבת יהודי ספרדי שיבוא מחלב לשם. ולהפך, יהודי חלבי, יהודי אשכנזי שעובר לחלב, אז עכשיו הוא מחויב לפי הבית דין המקומי. זה מה שהמשנה אומרת, וזה נכון, וזה הרמב"ם אומר, וזה הגאונים אמרו. ממתי היסטורית וממתי הלכתית, זה הופך להיות משהו עדתי, שעדות
שונות שגרים במקום אחד, שרובנו גם ככה מעורבבים עדתית, אני מעורבב עדתית, ילדים שלי, כמעט כל מי שאני מכיר, ועדיין אנחנו מדברים בשפה של כאילו אחד נמצא במצרים ואחד נמצא ברוסיה. הלכתית זה לא נכון. שנייה. יש לי תשובות, סתם היסטוריות פשוטות מכל הדברים. 2 בתי דין בעיר אחת, הסוגיה ביבמות ת"י. יש בית דין של בית הלל, בית שמאי, יש כאלה שהולכים באותה עיר, כמו בית הלל, ויש כאלה שהולכים כמו בית שמאי, כל אחד מחובר לבית דין מסוים. בגדול זה לא תתגודדו, כמו שהרמב"ם הגמרא אומרת על זה לא, על זה הגמרא אומרת שזה לא תתגודדו, על זה. על זה, נכון. אומרת שזה לא, היא שואלת, יש פה לא תתגודדו, אומרת ש2 בתי דינים, אז זה בסדר, זה לא תתגודדו. מה הבעיה בדבר הזה? הבעיה עם 2 בתי דינים במקום אחד, גם פה, זה שנוי במחלוקת, לא כולם מסכימים שזה המסקנה. זאת ההלכה הפשוטה. לא, הרמב"ם מביא את 2 דינים במקום אחד כיסוד אורייתא שלא תתגודדו, או של כמעט אורייתא. הוא מביא את זה גם בספר המצוות. 2 בתי דינים שקמים, ו2 דינים קבועים שקבועים במקום אחד. לא, אם יש בית דין אחד, אסור שיקום בית דין שני. נכון, זה אני מסכים, יש בית דין חשוב, אבל אם הגיעו אנשים מ2 מקומות, ובעצם מקימים, או הם כבר מגיעים עם הבית דינים שלהם, אז זה מפורש גם בגמרא, גם ברמב"ם, גם פוסקים. בגמרא אנחנו רואים וגם במשנה, אבל אני מבין, אבל גם נניח אם זה נכון, עדיין העדה היא לא רלוונטית. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת. זה חלק מהחוסר קוהרנטיות של ההלכה. עכשיו אני מבין, אתה אומר ככה, אתה מוכן לקבל, אפילו אם לא ברמב"ם, כי אין לנו פה כרגע את הספר לקרוא, אבל בגמרא ובראשונים בוודאי יש כאלה שיטות, כן? בגמרא זה ודאי, מה שנזכר בגמרא הוא ודאי לא לגיטימי. הוא ודאי לגיטימי. כן, זה הדבר היחיד שהלגיטימיות שלו מחויבת. אני לא מקבל את זה, אבל עוד שנייה. לא, זאת אומרת, אני... לשתתך, אני שומע. לשיטתי, אם אתה רוצה לשכנע אותי, אתה לא יכול לשכנע אותי מהראשונים המקום. אני שומע, אבל מה שכתוב בגמרא, לפחות גם דעות שנדחו, נניח שהם נדחו, אז זה לגיטימי מבחינתך. לא, אם זה נדחה, זה נדחה מסיבה לא, הוא נדחה כי מחלוקת אביי ורבא, אבל אי אפשר להגיד שמשהו, יש לו בעיה מהותית, אני מנסה פשוט להבין אותך, בעיה מהותית, אם זה אביי אמר את זה ולא רבא, והלכה כרבא. נניח. זה לא שבעיה מהותית, אנחנו מחויבים ללכת לפי מסקנת התלמוד. לא, הבנתי. לא, אני שאלתי מה מפריע לך בהתחלה, כי אתה בעצמך כן מכניס פה אלמנט אמוני, מחשבתי, פילוסופי, לתוך השיטה ההלכתית שלך. זה אומר, כמו מה? זה מה שאמרת כרגע, מפריע לך שנכנס עדות. נכון. כן? מפריעים לך כל מיני דברים. פשוט מפריע לי כי אני חושב שהבדלי עדות זה לא לגיטימי. זה לא חלק לגיטימי. כי זה לא היה ככה אף פעם בחז"ל. אוקיי, אז זאת אומרת, זה משהו שהמציאו בגלות, וזה מחלה גלותית. אפילו בגלות של חז"ל זה לא היה. אז אני אענה עוד פעם. אז ברגע שאתה אומר מחלה גלותית, אז מספיק עקרונית שנמצא דעה בגמרא לגיטימית, שהגמרא לא אומרת שזה לא נכון. פשוט על פי כללי הפסיקה, בעבר רב. כללי הפסיקה זה כאילו לא נכון. הלכה כבתרי, אין הלכה כתלמיד במקום רב. אני מקבל כללי הפסיקה כחלק מובנה. 2 בתי דין שנמצאים בערכת ההלכה הפשוטה היא, שהדבר הזה הוא לגיטימי, ואם תשאל בכל הדורות, כל הראשונים מדברים על זה. כהיסטוריה אני מדבר כרגע. כהיסטוריה. אני לא למדתי היסטוריה. כן, אבל אני למדתי היסטוריה דרך הספרות התורנית שלנו. אני יודע בדיוק מה קרה, בסדר, מבחינה תורנית, לפחות במשך הדורות. ורואים שבכל הדורות התיישבו יהודים מקהילות שונות במקומות שונים, כן? והיה להם בתי דין, כי הם הגיעו כקהילה שלמה, וממילא התפתחו מנהגים, כן? שונים. שפינוזה הגיע מהקהילה ספרדית, פורטוגזית שהגיעה להולנד, נכון? כן. אז הם נהגו מנהגי אבותיהם, בהולנד, למרות שלהולנד היה מקור אחר, אשכנזים, אז היה דבר כזה בהיסטוריה. זה נכון שהיסטורית, היו כל מיני דברים איך שאני מבין את זה, יצא מהנורמה ההלכתית שנקבע על ידי חז"ל, והתקודקן על ידי, איך שהרמב"ם מסביר את זה בהקדמה. הקהילה הפורטוגזית הייתה רמב"מיסטית מאוד. בדברים מסוימים כן. בדברים מסוימים הם היו. אני לא מכיר ברמב"ם, אפשר לבדוק את זה, שהרמב"ם פוסק, אפשר לבדוק את זה עכשיו, לפתוח ברמב"ם, האם יש כבר 2 בתי דינים מפורסמים בעיר אחת? יש כבר? לא, אם יש כבר, אני לא יודע מי פה עובר על לא תתגודדו, אבל יש איסור שיש 2 בתי דין. אין בדבר זה לא תתגודדו. השני להקים בית דין, הוא עושה לא תתגודדו. אתה מסכים איתי שיש בית דין אחד בעיר, אסור לעשות בית דין שני שעושה אותו דבר? למה? כי זה לא תתגודדו? ולמה זה לא תתגודדו? כי אנחנו רוצים שיהיה לנו אבל שים לב. אחדות קהילתית. אז אני טוען כזה דבר.
והטענה הזאת, אני חושב שהיא די מקובלת על הפוסקים. כשהגיעה קהילה שלמה, כן? עם בית כנסת, עם בית דין, עם איזשהו מבנה. מסגרת חיה. והיא מגיעה למקום חדש, כן? כמסגרת קיימת, והם לא גרים דווקא בסמיכות, כאילו אם אנחנו באמת נמצאים באיזשהו יישוב, כן? יש איזה... יש להם את השכונה שלהם. את השכונה שלהם וכדומה, אז בעצם הם יכולים להמשיך במנהגיהם, זה לא נקרא עיר אחת. החידוש הוא, שגם ככה עולה מהגמרא, שגם בעיר אחת, ברגע שאתה מגיע עם הבית דין הזה, הוא כבר קיים, זאת אומרת, נניח היו שתי ערים, בסדר? היה תל אביב ורמת גן, ופה היה אשכנזים, פה היה ספרדים, בסוף הערים האלה התאחדו, בסדר? התאחדו. אז העובדה שאנחנו נמצאים באותו מרחב, ויש לכל חלק מאיתנו מסורות שונות, על פי הבית דין הקבוע להם, הדבר הזה לא מפריע. הרבה מאוד פוסקים הבינו, ואני לא רואה בזה דבר מהותית בעייתי, אני מבין שאתה רואה, אבל להגיד שזה גם מצב במדינת ישראל, הגיעו קהילות שונות, התיישבו, כבר היו בארץ ישראל, את קהילת הספרדים והאשכנזים כאן בארץ ישראל, זה כבר היה. כל מי שהגיע הצטרף לקהילות האלה. אם הגיעו אנשים בודדים, בלי קהילות, אז יש תשובה של הרב עובדיה, אם הם כמה באתי, לא. אבל עקרונית, אם הגיעו קהילות שלמות, עם המוסדות שלהם, עם המסורות שלהם, אז הרבה פוסקים הבינו שזה כמו המקרה שציירתי מקודם, שרמת גן ותל אביב התקרבו, ובסוף נהיה עיר אחת גדולה. אני שומע ממך שני דברים. אני שומע ממך אחד, היסטורית זה מה שקרה, וזה מה שיש. הלכתית הדבר הזה. הלכתית זה נכון לפי המסורות, לפי חז"ל. זה נכון. ולכן... היסטורית כך קרה. מה מפריע לי כל כך? נכון. אז התגובה שלי היא זאת. אחד, בואו נתחיל מחז"ל. אנחנו רואים שהפרויקט של רבנו הקדוש, של המשנה, זה ברובו הגדול, זה פרויקט בשביל לאחד את ההלכה, שיהיה לכולם הלכה אחד. גם כשהוא מביא מחלוקות, הוא מביא תנא קמא, הוא מביא דעה, או סתם משנה, ומביא דעה אחרת. הקבלה של עם ישראל דורי דורות, זה שהוא מביא דעה דחויה, בשביל שנדע שהיא דחויה, וניתן לה את הכבוד הזה שהיא קיימת, ונדע שלא פוסקים כמוהו. עכשיו, אני מודע לזה, שיש דעות שאני רואה אותן כסוג של סטייה מהיהדות, למשל, קראתי השבוע שמואל דוד לוצאטו, שהוא אומר, אני שנים לומד תלמוד. הוא אומר, אני אגיד לכם סוד, אין מסקנות בתלמוד. אף פעם לא היה מסקנות בתלמוד, זה שיחות פתוחות. ולמה רבנו הקדוש ורביניו הרב אשר השאירו דעות דחויות? כי בעתיד יהיו צרכים משפטיים ורוחניים שונים לעם ישראל, ואנחנו נוכל לבחור איזושהי דעה בתלמוד שצריך, אז זה נותן לנו יותר מרחב מחיה לבחור דברים. הוא אומר את זה במפורש, זה מאוד היה לי כיף לקרוא את זה, לא מקבל את זה. לא מקבל את זה, למה אני לא מקבל את זה? יש לי שאלה, יש סוגיות בתלמוד שמותר לסמוך על דעת יחיד בשעת הדחק? לא. זאת אומרת, לפי איך שאני מבין את כללי התלמוד, אנחנו הולכים לפי, יש כמה כללים שהם ברזלים. ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, אין דבר כזה בגמרא. זה אחד הביטוחים הגמרא יכולה לעשות את זה. אפילו מי שלא למד גמרא יודע את המשפט הזה. כן, הגמרא יכול לעשות דברים כאלה, כי הגמרא עצמה היא... ומותר לי ללמוד בעניין אב מהגמרא? נגיד הגמרא עשתה את זה? לא. למה לא? אני אגיד לך למה. כי בתפיסה המשפטית של הרמב"ם שאני דוגל בו, ואני חושב שהיא הגישה הכי קוהרנטית המשפטית שיש לנו היום, מה שהופך את הגמרא למחייב, זה לא כי הם היו קדושים, בעלי רוח הקודש וצדיקים וטהורים, למרות שהם היו. מה שהופך את חכמי התלמוד למחייבים, זה כי הם היה להם ירחי קלה, פעמיים בשנה הם היו מתקבצים, והם היו דנים בפומבי, כאילו הם בית דין הגדול, הם ראו את עצמם, דאגו להתנהל, כאילו הם הסנהדרין הגדולה של ירושלים בגלות, שגלה מירושלים לצפון, לציפורי ולשפרעם ולכל המקומות האלה, ואז בעצם זה התגלגל לבבל, והכל נקבע שם לפי ויכוח פומבי, ונמנו וגמרו, ואיזושהי ספירת קולות, זה על פי רוב. ולכן, התיאור שאתה מתאר, ברמה ההיסטורית, אני לא בטוח שהוא נכון. האמת, אני לא בטוח שהוא נכון גם כן, כי לא הייתי שם, ואני כן בטוח שזה דעת הרמב"ם. בגמרא רואים לא ככה. לא, בגמרא רואים הרבה סימנים לכך. סימנים לכך שהיו דיונים במקומים. לא רק שהיו דיונים, שהם ראו את עצמם. וקיבצו את כל הדיונים, אבל מה, כולם התקבצו בכל שאלה,
האם מותר להרוג קינה בשבת? כן, הזכרת כן. את הפולמוס הקינה, קודם בדיבור. נכון, כן. אז היה כשאתה מצטט איזשהו קטע תלמודי, כן. באחד מהשיעורים הבאמת מאלפים שלך בנושא, למשל, הפולמוס הקינה, אותו גמרא לא נכתב על ידי איזה סופר בשביל למכור בסטיימצקי. זה בעצם היה רישום של מה? של ויכוח, תיעוד של ויכוח שהיה איפה? בבית המדרש. בבית המדרש, באותה יחי קלה. וכמה אנשים היו בבית המדרש? אז אנחנו לא יודעים. הגמרא אומרת בעצמה, שכשאני מנסה לזכור את הציטוט המדויק, אחרי יחי קלה, בתקופת רב אפילו, כשהם היו מנענים את הגלימות שלהם, זה גוזמה כמובן, אבל ככה הגמרא ראתה את זה, בארץ ישראל ראו את הענן של האבק, מהגלימות של אלה שיצאו מהקלה, ואמרו, נגמר התקופת קלה. זאת אומרת, הם הבינו שמרכז התורה עובר מארץ ישראל לבבל. יחי קלה זה פרויקט עצום של לייצר את התלמוד. מה שאני רוצה להגיד, זה שהתלמוד מחייב, כי יש לו את כל התנאים הנדרשים, שזה בעצם כל הלכה בתפיסה הרמב"מיסטית, נשענת על 2 עמודים. עמוד אחד זה איזשהו הליך חקיקתי תקין, שזה בית דין הגדול שדנה ומצביע. הדבר השני, קבלת העם, שהעם קיבל אותם. יחי קלה היה לו 2 הסוגיה בעבודה זרה למדבב. כן. לתלמוד יש את 2 הדברים האלה, ולכן חוץ מזה שלא היו סמוכים. נכון, השאלה, אם בלי להיות סמוכים, האם אפשר עדיין להמשיך... ולא היה סנהדרין בירושלים. ואין סנהדרין בירושלים. הם בחוצפתם, ברוך השם, החליטו שלמרות שגלינו מארצנו, ועבדנו, ואנחנו כבר לא, אין לנו בית המקדש, אנחנו עדיין נהיה סוג של מדינת ישראל בגלות, בית דין הגדול, וככה הם ראו את עצמם. אפילו גאונים ניסו לתפוס את אותו סמכות. ומה מחייב? עכשיו, האמת... יש הרבה אנשים, כולל קראים וכאלה שאמרו שזה לא מחייב. מה שמחייב... לפי הגישה הרמב"מיסטית שלך, למה זה מחייב? לפי הגישה הרמב"מיסטית, הוא אומר את זה בהלכות ממרים, שגם, אנחנו רואים גם שבמשנה, כשעזבו את לשכת הגזית, עדיין הם היו מתקבצים בעליית גג. אבל למה זה מחייב? מה שמחייב, כי זה... שנייה אציין. כתוב בתורה במפורש, ועלית למקום אשר יבחר השם, שההוראה חייבת לצאת מהמקום. המקום זה מקום המקדש. אז למה זה מחייב שזה בשפרעם? אז למה זה מחייב... או בציפורי. בציפורי, כי היות ומקום אשר יבחר, המקום הזה הוא גם כן... לא בדיוק מוגדר אז כירושלים. אנחנו הגדרנו אותו כירושלים, זאת אומרת עם ישראל, אותו בית דין הגדול. אותו בית דין הגדול יכול לקבל החלטה, תראו, אנחנו לא יכולים ללכת לירושלים כי הנוצרים או הרומאים רוצחים אותנו שם. אנחנו נעשה את זה בינתיים בשפרעם. לא כיף, עדיף לעשות את זה בירושלים. אתה מדבר עכשיו, עושים את זה בשפרעם. אני לא רוצה להעליב אותך, אני אומר לך משהו שבשבילי הוא שבח, אבל יכול להיות שלך זה מעליב. אתה מדבר מהר"ל, אתה אומר כרגע, סליחה, שהמושג מקום שכתוב בתורה, בגלל שהתורה לא אמרה בדיוק מה המקום, נכון, זה הוא לא מושג נמתח. זה גם בתלמוד. רגע, בסדר, גם אדם צריך לקבוע מקום לתפילתו, ומקום לתפילתו זה כמו המקום של המקדש, ולכן צריך אדם לראות את עצמו כאילו המקדש. זה רעיונות שאני אוהב אותם, אבל שים לב שאתה אתה אומר, אני משתמש עם כלים של האויב. א', אין אויב, אני לא מקבל את מילה אויב. אבל, לא, אם זה אויב זה הדדי, זה לא טוב. אבל אתה פתחת בכך שמכניסים כל מיני טענות לא קוהרנטיות, וזה יכול לזלוג, ככה פתחת את הדברים. אתה עכשיו עושה את זה. האמת שנכון, בזה אני עושה את זה, אבל הסיבה שאני בדבר יכול... הכי יסודי, אתה עושה את זה. הסיבה שאני יכול לעשות את זה פה, זה כי אני לא ממציא את זה. ברגע שאני מסתכל אחרי 1600 שנה... אתה חושב שמישהו שחולק עליך הוא ממציא את זה? לא, אני חושב שמי שחולק עליי, אין לו את הסמכות, כמו של התוספות, אין סמכות לעשות חיסורי מחסרה בתלמוד, ולשנות מה שכתוב בתלמוד, כמו שהתלמוד עושה למשנה. אנחנו לא יכולים לעשות... מי אמר לך שאין את הסמכות? הרמב"ם כותב שאין סמכות? כן, כן, אפשר להוציא את זה. מה, את ההקדמה של יד החזקה? בהקדמה של יד החזקה, אני לא מכיר כזה. אז בואו נסתת את זה. אני מוכן, אנחנו מצטים את זה בעל פה, זה גם בסוגיות האלה. הרמב"ם כותב, אני מכיר שהרמב"ם כותב... למה התלמוד מחייב לפי הרמב"ם? מה? בהקדמה... לדעתי? לא, מה הוא כותב? הוא לא כותב למה.
הוא אומר בגלל שקיבלו את זה עם בגלל ישראל, שרוב עם ישראל קיבל, והחכמים הם והחכמים היו ישראל. רוב חכמי ישראל אז במקום אנחנו אחד. מסכימים שכתוב. לא, אז ומה עוד? הם היו גמירים וסבירים בכל התורה כולה. זאת אומרת, היה פה הליך... את המילים גמירים וסבירים הוא לא כותב, הוא הוא לא אומר אומר את הם זה היו במפורש. חכמי ישראל חכמי שהביאו ישראל את הקבלה הם במשך היו הדורות. מעתיקי השמועה. מעתיקי השמועה, אוקיי. נכון, זה לשון אז הרמב"ם. זאת אומרת, אז אתה רואה פה הרמב"ם, והוא אומר את זה, הוא חוזר על אותו מוטיף כמה פעמים. נכון. זה אומר שבדעת הרמב"ם, ואני חושב שזה גם דעת שירה הגאון, ואני חושב שזה בעצם, זה לא משהו שהוא המציא, אולי הוא ביטא את זה בצורה אלגנטית, אבל שמה? זה משהו שמה? שהחוק של היהודים לדורותיהם שלנו, נשענת על שני דברים, ושני דברים בלבד, הסכמת העם והליך חקיקתי תקין. הפוך, לפי שיטתך. שני דברים אלה, 50-50. אבל לפי שיטתך, מה הפוך? מה קודם למה? אין קודם, זה שניהם בדיוק אותו דבר. לא הבנתי. אחד בלי השני לא יכול לעבוד. אם עכשיו בית דין לא, הגדול הבנתי. יקבע גזירה שהציבור לא רוצה, היא מתבטלת. אם הציבור מחליט עכשיו שקטניות בפסח זה חמץ, זה עדיין מותר. זה פולקלור, אז פולקלור צריך להתייחס אליו, וגם צריך להקשיב לחכמים, אבל מתי זה הופך להיות חוק ששני הדברים האלה מתנגשים? הבנתי. שלום לכם, סליחה שאנחנו נעצים את הפרק, ורגע לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה רגע לעדכן אתכם, שאם גם אתם רוצים לייצר פרק לפודקאסט שלכם, ברמה הכי גבוהה שיש, פרק שכולל גם ציון, גם עריכה, גם הקלטה, כולל הכל, וכל הדבר הזה תמורת מחיר השקה מיוחד, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר פה בפרטים למטה, בתחתית הסרטון, ועכשיו להמשך הפרק. עכשיו אז אין קודם. אני מבין את השתשה, אתה בעצם לא הולך אבל לגמרי לפי הגמרא. למה לא? הגמרא דיברה בפשטות, בסוגיה בעבודה זרה למדוו, על תקנה שבית דין הגדול קובעים, ואז התפשט ברוב ישראל, לא התפשט ברוב ישראל, יש מחלוקת בין תוספות לרמב"ם, איך להבין שם את הסוגיה, אבל כל התיאור של הגמרא, שזה מתחיל כאילו מהבית דין, ואז פונים אל העם. נכון. זה התיאור בגמרא. לא, זה לא, בגזירה כן. לכן שאלת... אבל מנהג זה הפוך. מה זה? מנהג, שימי הרמב"ם, הוא מדבר על מנהג, באותו הקדמה, הוא אומר, יש מנהג שהתפתח, ואז הנהיג אותו בית דין. הבית דין מסתכל למנהג, אבל המנהג הזה מנהג ברברי שאנחנו שונאים, אבל מה שמחייב זה הבית דין. לא, מה שמתחייב זה שניהם. הבנתי. זאת אומרת, פה הבית דין נותן את החותמת, ופה העם נותן את החותמת. הבנתי, אבל צריך שיהיה בית דין רשמי שיעשה את זה? כן, בית דין רשמי. לא יכול להיות סתם רבנים שאומרים על עצמם שהם גדולי הדור. זה לא זה. רגע, לפי שיטתך, אני זורם איתך. ועשית את כל השיערוך, זה בית דין הגדול. זה לא רבנים שיתד נאמן מילה. עזוב שנייה יתד נאמן. בוא נעשה הסכם. לא נדבר על פוליטיקה. בוא לא, זה כי אני משתדל להיות ענייני, תורני. כן, אני לא אוהב צודק. הרבה פעמים בדיונים, בדיבייטים עם ציבור, נגיד חרדי, אז הרבה פעמים אומרים, אתם הציונות הדתית. אז אני אומר להם, תראו, בוא, אל תמתג אותי, דבר עם מה שאני אומר לך. החוזר בי עם יותר נאמן. מצוין. צודק. מצוין. עכשיו, הטענה שלי היא כזו, אתה לפני רגע, ממש עכשיו אמרת שצריך שיהיה בית דין מסוים, סמכותי, ולפני זה אתה דיברת על הירחי כלה, ועל איזשהו משהו שבכלל היה בבבל, נכון? כן. יפה. אז זה לא לגמרי שם. מה לא לגמרי שם? זה לא לגמרי המימד המשפטי המאוד מאוד ברור של ההלכות בהלכות ממרים. נגיד, בהלכות ממרים כתוב בית דין הגדול, כן? עיקר בית דין הגדול זה בירושלים. עיקר תורה שבעל פה זה בית דין הגדול. בירושלים. בירושלים, במקום המקדש. זה לא אומר אבל אקסקלוסיבי. שנייה, זה פרשנות שלך לגמרי. זה פרשנות של הרמב"ם עצמו. זה הפרשנות שלך לרמב"ם עצמו. אבל שנינו הסכמנו שהוא אומר שהתלמוד שלא הייתה בארץ ישראל, אבל לי יש הסבר אחר. יש שם סמכות של בית דין הגדול בירושלים. איך זה קורה? אז פה, עכשיו, אני חושב פה החידוש שלך. זהו, פה אני חושב שאנחנו מתפלגים, ואני אגיד לך מה אני אומר. מה דעתך? לדעתי, אני מסכים איתך עם כל מה שאמרת, חוץ מדבר אחד. נו. ואפילו גם בדבר הזה אני מסכים, אבל עם איזה נקודה. אתה טוען שכל החיים צריכים להתכנס לירחי כלה האלה וכן הלאה, כדי שיהיה לזה מעמד מעין בית דין של הגדול, ואתה טוען שזה החידוש של הרמב"ם, ולכן אם יש מנהג שהוסכם אחרי זה על ידי אותו ירחי כלה, שדנו שם בפומבי, אז הדבר הזה מחייב. או הפוך, אם יש תקנה שיצאה משם וזה יתפשט באומה, אז הדבר הזה מחייב. אני טוען שזה לא צריך דווקא להיות בצורה שציירת שזה בית דין שכולם מתכנסים. להבנתי, גם דיון תורני שמתקיים בין יהודים, תלמידי חכמים, ראשי הקהילות, ראשי התורה, מנהיגי ישראל, כן, הרוחניים, שעם ישראל רואה בהם את גדוליו, שהוא יונק מהם תורה, שתלמידי חכמים לומדים את תורתם ודבריהם מתפשטים בבית המדרש. בזמן שהם בעצם קיבלו את המנהג או תקנו את התקנה והדברים מתפשטים, אתה אומר זה בדיוק אותו דבר? זה בדיוק, אני אומר בדיוק אותו דבר, אם אתה טוען שבבבל, שלא במקום המקדש,
יש לזה איזשהו תוקף של סנהדרין מבחינה משפטית, אז גם פה. אז גם פה. אוקיי, אז שמעתי מה אתה אומר, ואני חושב על זה, ושמעתי דברים כגון אלו, אבל לא בניסוח הזה בדיוק. תן לי דרגע לחשוב, ואני אגיד לך, אולי אני מסכים, אולי אני צריך לבטל דעתי. אבל לא, אני לא מבטל את זה, אני אגיד לך למה. אולי תחשוב עוד פעם. אז לא, אני אגיד לך מה זה. למה יש במסכת סנהדרין ובמסכת תוריות כל כך הרבה כללים פורמליים, איך בית דין צריך להתנהל? אני אגיד לך למה. למה? כי שם מדובר ש71 דיינים, נכון. שהם בעצם נציגים של כל חכמי ישראל. יכול להיות שיש חכמי ישראל שהם הרבה יותר גדולים מ71 דיינים האלה. כן. כן? אבל הם פשוט עוד לא הגיעו, עוד לא מת אף דיין כדי שיחליפו אותו. בסדר? נכון. אז יקום אחד כמו הגאון מווילנה, שהוא מנס היה, או כן, שהוא היה תלמיד חכם גדול, ויש תלמידים יותר קטנים ממנו, אבל הוא עוד לא נכנס לסנהדרין האלה. כן? והם קובעים, בגלל שפורמלית שלהם סמכות, צריך המון פרטים. כי ברגע שאתה מגיע לפורמלי, שהוא לא תמיד נאמן, רק תן לי לסיים, שהוא לא תמיד נאמן למהות, כן? אז פה צריך כללים, מה קורה. אוקיי, שמעתי, אבל בוא נשאל אותך ככה, נגיד לך דוגמה של כלל שכולם מכירים, שאם יש הצבעה בבית דין, למה אנחנו קבענו בזמנו, שאב בית דין מצביע אחרון? הולכים אחרי הקטן בנפשות. המשנה כדי שלא בדף ישפיע, ל"ב מסכת נכון? סנהדרין. למה זה ככה? אז יש מחלוקת ראשונים, יש שם דיון כדי... בקיצור, יש שם מחלוקת ראשונים, אתה עכשיו מכניס אותי לסוגיות תלמודיות, ותמיד זה יותר מסובך להגיד אותם בכזה, לא, זה כיף. אבל לא, אתה צריך להסביר עכשיו אבל עקרונית, כדי שהקטן לא יחשוש, בוא נלך בצורה יפה, שהקטן לא יחשוש לומר את ההלכה שלו מול הגדול. זאת אומרת שבשביל שהמוסד החקיקתי הזאת תהיה לגיטימית, צריך שיהיה סוג, לא נקרא לזה דמוקרטיה, כי אני לא אוהב את המילה הזאת, אבל צריך להיות איזשהו ממד של שוויון בין המצביעים, ואסור שיהיה לחץ חברתי והפחדה על רב אחד לפסוק כזה ואחר. נכון. אוקיי, אז בואו ניקח דוגמה של נושא הלכתי שיש בימינו. חשמל בשבת וביום טוב. בסדר? יש רבנים שנפטרו לא מזמן, אחד שזכיתי ללמוד ממנו קצת, הרב שלוש, כתב תשובה, חמדה גנוזה. והחמדה הזאת עדיין גנוזה, אתה לא יכול להשיג את זה ברוב ספרים. למלאכה יש את זה, אבל אם אתה עכשיו תלך לחנות ספרים רגילה, אתה צריך ללכת לנתניה להשיג אותו, נכון? למה? כי לא נזכיר שמות, גדולי ישראל באותו דור לא הסכימו עם מה שהוא אמר על חשמל ביום טוב. החליטו, אגב, מסיבות טובות, שאנחנו לא רוצים שעם ישראל ישתמשו עם חשמל ביום טוב, סיבות הלכתיות, סיבות חברתיות. לא הייתה הצבעה פרית. השתיקו את הבן אדם, גנזו את ספריו, דחו אותו להיות איזה מכשיר עופות בנתניה, ולא נתנו לו, אבל למרות שהוא היה חרדי ותמיד חכם וכל דבר אחר. לא, למה? כי הם לא הסכימו מהפסיקה ההלכתית שלו. זאת אומרת, אני טוען שהיות ואין את זו דוגמה אחת, אבל יש עוד דוגמאות. אין פה את הכללים הנדרשים שלמוסד המשפטי הזה, כמו שהיה בתלמוד ובמשנה, שהם הקפידו לתת לכל אחד עמדה, יכולת להביע את עמדתו. היות ואנחנו לא עושים את זה, אז הרוב לא נחשב. הקביעה לא נחשב מבחינה משפטית. כן צריך להתייחס אליו, כי אנשים יותר חכמים ממני אומרים משהו, אבל אני כופר ברעיון הזה, שהסמכות של חז"ל, של בית דין הגדול, של ארץ ישראל, שעבר לבבל, המשיך לדורנו אנו עד שאני אראה שהרב שלוש יכול להגיד את עמדתו, והתייחסו אליו ברצינות. דוגמה, אני חושב שזו רק דוגמה, יש עוד עשרות דוגמאות בנושאים שונים עם שונים, עם כל זמן מערכת היא לא דמוקרטית ופתוחה, וחכמי ישראל יכולים לדון אחד עם השני בכבוד הדדי, למרות שיש חוסר הסכמה כותבי ורציני, אז בעצם הם לא מחייבים, ומה זה משאיר לנו, עזובי הקיר? אנחנו מחויבים לבית דין הגדול הלאומי האחרון של עם ישראל, שזה חז"ל. מה שפסקו חז"ל, זה מה שמחייב, מה שפסק מרן שולחן ערוך, הרב עובדיה יוסף, הרמ"א, לא משנה, הבנתי את הרעיון. אפס. אני יודע שאתה, אבל בשביל לא, הציבור לא חושב שזה הובן הרעיון. ולכן אני דוגל בחזרה לרמב"ם. למה חזרה לרמב"ם? כי הרמב"ם אומר לך, אני פה כותב לך תזה של כל תורה שבעל פה, הוא מגן עליו עם מאות מכתבים, ובנו ממשיך להגן על התזה הזאת. למה עכשיו להסתבך ולהפוך את התורה ליותר מסובכת ולהכניס עוד נתונים? אנחנו לא מרוויחים מזה כלום. אתה אמרת פה הרבה מאוד דברים, ואנחנו צריכים טיפה לקצר את המשפטים, כדי שהדיונים יהיו באמת אחד-אחד. אני אתחיל מחשמל ביום טוב, ואני חושב שזה דווקא נושא מעניין וטוב. כן. אני רוצה להגיד שתי טיעונים מרכזיים. החשמל ביום טוב לעומת, נניח שאני מסכים איתך בחשמל ביום טוב. שמה?
שזה מותר? שלא נתנו, אני לא רוצה להגיד שמותר, אני רוצה להגיד, עצם זה הבנתי. שפוסלים אותו, זה פוסל את כל המערכת. אני אגיב על זה עוד שנייה. אז הרב עובדיה עכשיו הוא לא סמכות משפטית יותר. אני אגיב לדבר הזה. אין מועצת חכמי התורה. הרב בנימין, תן לי שנייה זה. הרב בנימין. בסדר, תן לי, שוואיה, אחד, נעשה את זה במתינות, כי באמת יש פה הרבה עניינים, קשה גם לחשוב על מענה וגם להקשיב לך, ואוקיי, נעשה את זה אחד. קודם כל, מה שאתה מתאר כרגע, זה בוודאי, לא רק שזה לא היה, זה לא יכול היה להיות בפרספקטיבה היסטורית של דיינים ורבנים שנמצאים במקומות שונים, והם לא מחויבים, הרבנים של פולין לא מחויבים לרבנים של הונגריה, שלא מחויבים לרבנים של טוניס, שלא מחויבים לרבנים של מרוקו, ובעצם דברים שהוסכמו על ידם, כן? על ידי כל חכמי ישראל, או רובם המוחלט, 95-98%, לרובם המוחלט, במקומות שונים, בזמנים שונים, והתקבעו כמנהג וכן הלאה, גם לפי שתתך זה אמור להיות מחייב, כי בעצם זה יצא כבר מהמקום הכוחני, גם אם היה ויכוח, נגיד, בין חכמי פולין, האם מותר מצות מכונה או אסור, בסדר, לצורך העניין. זה מחייב בפולין. שנייה. לא, ונניח יש שם פוליטיקות, ויש שם, השתיקו אנשים. זה לא מחייב. רגע, שנייה, אני הבנתי. אבל ברגע שהדיון כבר יצא מפולין, והגיע לרוסיה, והגיע לגרמניה, והגיע למרוקו, והגיע לתוניס, והגיע לחכמי מצרים, והגיע לחכמי ארץ ישראל, ברגע שהדיון יצא מהמקום, כבר אי אפשר לטעון שהוא כולו השתקות. למה? לא, אבל מה המקור של הסמכות? מה המקור של הסמכות של אותם רבנים בהונגריה או ברוסיה? אז אני חוזר אליך, אני צריך כנראה לחזור אחורה, אבל יש פה כמה דיונים. אני שנייה חוזר אחורה. בוא נחזור לסמכות הבסיסית, אולי זה המקור של הכל. אתה אמרת, התלבטת לפני כמה דקות, האם אתה מוכן לקבל את התזה שלי או לא, ואמרת שאתה לא מקבל אותה, ובעצם אתה הסברת שהסיבה שאתה לא מקבל, זה בגלל הכוחניות והפוליטית של ההשתקה שיש בין הרבנים, ולכן זה לא אמת. אני מסביר אותך נכון? נכון, ההליך הוא לא תקין. לא לגיטימי. הבנתי, אבל זאת הסיבה, אין לך סיבה מהותית לא לקבל אותי. זאת אומרת, אם ההליך היה תקין, נניח. אם ההליך היה תקין, והעם היה מקבל, אז באותם מקום, וזה לא נגד חז"ל, לא נגד חז"ל, הייתי מקבל ב100%. מצוין. כל מה שבית דין יגיד. מצוין. אפילו שזה בית דין שאני לא מסכים איתם בשום דבר, הייתי נחנק או שהייתי הולך למדבר. רגע. אפילו אם זה לא בית דין שישבו ביחד בבבל, לפי שתתך. מה זאת אומרת לא ישבו ביחד? הרי לפני רגע. הם חייבים שיהיה הסכמה, צריך שיהיה דיון ביניהם. לפני רגע, אנחנו דיברנו על כך, שאין לך בעיה עקרונית, יש לך בעיה טכנית, אבל אין לך בעיה עקרונית לומר, שכמו שהבית דין בבבל יכול לקבל סמכויות משפטיות של הסנהדרין, כן? כן. ככה, עקרונית, בתי דינים שהתפשטו במשך 1000 שנה, או 500 שנה, בסדר? או 200 שנה, ונעשו דיונים במכתבים רציניים, בצורה כנה וישרה, ובעצם הייתה בסוף הסכמה של רוב חכמי העולם, בצורה הזו, שזה גם מקבל את התוקף המשפטי. האם על הטענה הזאת, יש לך איך לשלול אותה באופן מהותי? לא לשלול, אבל יש לי להגיד משהו, גילוי נאות. כן. הרבה דברים בהלכה, אני מסתבך בדיוק איפה הגבול. יש דברים שאני לא יכול להגיד לך איפה מתחיל, זאת אומרת, יכול להיות שיש פה איזה משהו אפור, מקרים אפורים שאין לי תשובה לגביהם, נגיד מחילופי מכתבים שמדברים פעם ב3 חודשים, האם זה נחשב, אני לא יכול להגיד לך שאני יודע. מה שאני כן יכול להגיד, מה ברור לי, שאם היה, דוגמה, בארץ ישראל, חכמי ישראל היו מתקבצים פה, כמו בהיכל שלמה, אבל בוא לא נפתח עוד נושא, כי אני חייב... זה לא נושא, לא, ואני אומר לך מה לגבי נושא הזה, מה אני חושב. אני חושב שאם היה ניסיון להגיע להסכמה קהילתית במקרים קהילתיים, או לאומית במקרים לאומיים, והיו מגיעים לאיזושהי הסכמה, תוך כדי דיון פתוח, בין הצדדים ששומרים על זכות המיעוט להציג את עמדתו במלוא חריפותו, ואז היה הצבעה, לא הצבעה, בסוף התקבע ההלכה, בסוף החכמים, שבכל המקומות פסקו הלכה, ועם ישראל הלך חרם. אני לא יודע. אוקיי, אז... אני לא יודע, אני חייב להגיד שאני צריך יותר להעמיק בנושא, אם צריך הצבעה רשמית או לא, אבל נניח שזה לא משנה, נניח, הם יכולים לעשות הצבעה טלפונית. הבנתי. הם יכולים בוואטסאפ לעשות הצבעה. אני לא מדבר על טלפונית, אני טוען, ופה אני מכניס את הטענה שלי, שברגע שדבר דה פקטו קיבל את הסכמת רובם המוחלט של החכמים עם הסכמת האומה, ונעשה הליך תקין, ועם זה נקבל, כן? אתה מסכים שחייב הליך תקין. בנושא חשמל היה הליך תקין? היה הליך תקין, ואני גם יוכיח לך את זה עכשיו עוד שנייה. תגיד לי. אני מכיר רבנים היום, מוכרים שמפחדים להגיד את דעתם. הרב בנימין, אתה דיברת הרבה, תן לי קצת להגיד משהו, כי אחרת יצא שאני רק מראיין אותך ואני לא מסביר, אז שנייה. בואו נעשה סדר. אז זה ככה.
אז אני טוען שכל, עקרונית, קודם כל לפני החשמל, עקרונית, כל נושא בעולם שהתחיל להיות נידון במקום אחד והתרחב לכל העולם, ויש אינסוף נושאים כאלה, עישון ביום טוב לצורך העניין. יש לנו מהתוספות יום טוב, דיונים, האם מותר או אסור, וזה התפשט בכל העולם. האם מותר לשן ביום טוב? אסור לשן ביום טוב, נכון? היה דיונים על אמירה לגוי, אז איך להבין את הגמרא, איך זה, ודיונים ותקנות וכן הלאה. היה דיונים, והתפשטו דברים וגם התקבעו כל מיני כללים לפחות יסודיים. אבל גם בסוגיות חדשות, ריבית, האם יותר עסקה מותר או אסור? היה דיון בכל העולם, בכל העולם הרבני, מותר או אסור, התקבע לכולה. וכן על זה הדרך. ופה, גם אם תהיה טענה שהיה איזשהו ניסיון השתקה באיזשהו מקום, ברור שבעולם כללי, בעולם עם מקומות שונים, אנשים שונים, זמנים שונים, לא יכול להיות השתקה, כן? בטח שיכול להיות. לא, אז אני פה... כי אתה קובע... רגע, אז אני טוען שלא... נורמות נקברות לפי השתקה, ואז זה נתקע שם. לא, כי ברגע שאני לא מחויב, נגיד אתה רוצה להשתיק אותי, אבל יש חכם בארץ אחרת בכלל, שאתה בכלל לא מכיר אותו, שהוא כותב ספר שלם בנושא, ואותו אתה לא יכול להשתיק. אי אפשר להשתיק רעיונות ברגע שהם יצאו אל העולם. ברגע שהם יצאו, הרעיונות מתפשטים ומתרחבים. זאת הטענה שלי. אוקיי. ולכן, עכשיו, ביחס, בוא נקרא את דוגמה של חשמל. אתה טוען שלא יכניסו את הרב, או לא קיבלו את המעמד של הרב דוד שלוש, השתיקו אותו, ועוד כמה בגלל. מי הרבנים שהתירו חשמל ביום טוב? חוץ מהרב שלוש. הרב מסעס. אותו השתיקו? בנושא הזה, כן? לא. מי עוד התיר? הרב אשכנזי הזה. הר צבי. הרב צבי פסח פרנק. כן, גם הרב... גם אותו השתיקו? הוא חזר בו בעצמו. הוא לא חזר בו בעצמו. הוא חזר בו. לא, מי לנו גדול כחזון איש? מי אמר... שנייה, הוא לא אמר את זה על חשמל ביום טוב. לא, גם מישהו אחר אמר זה ששמירת שבת כהלכתה. הרב עובדיה יוסף. אסר לגמרי? כן. הוא אמר שאין למחות במקלים. אני לא זוכר. הוא אומר אין למחות בחוזקה במקלים, למרות שלדעתי זה אסור. אין למחות בחוזקה במקלים, ובאמירה לגוי, בשבת, ביום טוב, בזה, אז הוא מקל כי הוא סומך על הרב מסעס ועל הרב זה, הוא סומך עליהם. אז ראית שהטענה על חשמל ביום טוב לא בגלל שהרב דוד שלוש חידש חשמל ביום טוב לצורך העניין. אין שום הבדל בינו ש"סניק רגיל חוץ מחשמל ביום טוב. מה זה? אין הבדל. יש הבדל. לא, עוד כמה דברים של חכמי מרוקו. לא, אבל זה לא הסיבה. הסיבה, כי לא היה לו פרסום טוב, ככה אני חושב. אני מאוד אוהב את התורה שלו. אני לא צריך להסכים כל דבר, אבל לא היה לו פרסום טוב. מה זה פרסום טוב? אתה יודע כמה חכמים בהיסטוריה. אימו עליו ואמרו לו, אתה חוזר בך מהדבר הזה. מה פתאום? ועל הרב מסעס אימו, ועל הר צבי אימו, ועל הרב עובדיה אימו. לא צריך לאיים כבר, הרב עובדיה... אין בעיה, אבל הרב עובדיה פסק את זה להלכה, הוא אמר שאין למחות. הוא פסק להלכה שאסור, אבל הוא אמר אפשר לסמוך במקרים מסוימים. לא במקרים מסוימים, הוא אמר אין למחות בחוזקה, וצירף את זה להלכה כדרכו בקודש. אז אני טוען שהעובדה הזאת כעובדה היא לא נכונה. אני טוען, מהיכרותי אותם אנשים ואנשים אחרים כמוהם, יכול להיות שאנשים אלימים, שזה הצורת האג'נדה שלהם, ואני יודע שאתה צודק בהרבה מקרים. אני חושב שהחשמל ביום טוב זה המקרה. לא, אז אני לא מסכים איתך. לא רק שאני... ברמה הריאלית אני לא מסכים איתך. אני גם אומר שהראיות שהבאת, אני רוצה להתייחס גם למה שאמרת מקודם, גם הראיות שהבאת זה בדיוק הפוך. כי אתה רואה שאחרי שמשתיקים מישהו בצורה אלימה, לא אלימה פיזית, איומים שילדים שלו ייכנסו לבתי ספר וכאלה, ברגע שמחרימים בן אדם מראש על דעתו ההלכתית, אז אנשים אחרים כשהם אומרים את דעתם, הם צריכים להגיד את זה בצורה אחרת. בזה אני שותף איתך. אם אתה שותף איתי בזה, אז אתה מבין אבל אני לא מקבל את התזה ההלכתית שלך. רגע, אם זה... אבל למה? אמרת מקודם, שאתה מקבל שחלק אינטגרלי מההליך התקין של ההלכה, זה שיהיה ויכוח פתוח בין חכמי ישראל, שכל אחד יוכל להגיד את עמדתו, אז פה, ופה אתה מסכים איתי שיש מקרים שאולי אתה לא מסכים איתי בחריף, כמה חריף אני מציג את הנושא של חשמל בשבת, למרות שאני ביום טוב, שברור שאני... אגב, גם חשמל בשבת, היו רבנים שהתירו חשמל בשבת. כן, אני יודע. אבל הם התבטלו ברוב חכמי ישראל, המנהג הפשוט של רוב ישראל. אבל אני טוען שזה הגיע לרוב, יכול להיות שהוא היה מגיע לרוב בכל זאת. אני טוען שהוא הגיע לרוב, למעמד של רוב, על ידי איומים ואלימות, ולכן הרוב הזה מבחינתי זה לא רוב. מה כן מחייב זה רק ההיגיון התלמודי. רגע. אבל רצת משתי קצוות, אני חייב לשאול אותך, למה שתי קצוות? זה בדיוק אותו דבר. כי אתה מקבל שאם לא היה איומים, אז זה כן היה מחייב. זה יותר קרוב להיות מחייב. אוקיי, אבל... היותר קל לעשות את הקייס הזה. אוקיי, אז אני הולך בקו הזה, עם הקייס שאתה אומר שיותר קל, אני ככה חושב, אני חושב שככה כל היהדות עובדת לאורך ההיסטוריה.
אבל אתה מסכים איתי ואני מסכים איתך שיעורים זה לא בסדר, אבל אני לא בגלל זה רץ לתלמוד, ואומר, רק התלמוד, איך שאני מבין... לא איך שאתה מבין, איך שהתלמוד, מסקנת תלמוד. עזוב, איך שאני מבין, מסקנת תלמוד זה איך שאני מבין. לא אני. בוא ניקח את המומחה הכי גדול לתלמוד, לכל הזמנים, שכל יהודי, כל גוי, כל מי שקצת מתעסק בתלמוד, שאל אותו, מי היה בן אדם אחד שהכי הקיף את כל התלמוד, והיה גמיר וסביר בכל התורה כולה? הרמב"ם? לדעתי זה הדבר היחיד שאפשר להוכיח. אתה יכול להגיד שרבי נחמן גם היה. תראה, הגאונים, אין לנו גאון אחד שעשה תזה של כל התורה שבעל פה, והגן עליו כמו שהוא. אז אני בטוח שהיו, אבל אין הוכחה לכך. רגע. ברור שהגאונים לא עשו את מה שהרמב"ם עשה, כי הרמב"ם מתנצל על מה שהוא עשה. הגאונים גם לא האמינו בפרויקט הזה. נכון. אני מקבל את זה. יפה, אז לכן הם לא עשו. אבל ברור שהגאונים הם היו מקבלי המסורת מחכמי האמוראים. אני לא כופר בזה. והרמב"ם חולק על גאונים. הרמב"ם חולק על גאונים. לא פה ושם, הוא חולק עליו בהרבה מאוד מקומות. במספר מסוים של מקומות, זה כולם על נקודות מאוד ספציפיות שגאונים לקחו סמכות שלא להם. זאת אומרת, לא, בביאור הסוגיות. האם תקיעת שופר בראש השנה? זה ספק דאורייתא או זה קיבוץ מנהגים? מחלוקת רמב"ם וגאונים. נכון, אבל דעת הרמב"ם הוא שהגאונים הם לא מחייבים משפטית. אז לא מחייבים משפטית. אנחנו שואלים, אתה כרגע לא, אבל אמרת... אם הם לא מחייבים משפטית, אתה כמו הרב בנימין, התפקיד שלך, כשאתה לומד סוגיה, דוגמה, בוא נשאל אותך שאלה. אבל שנייה, לא, לפני השאלות, כי צריכים צריכים לסגור את הדברים כדי שגם הציבור שישמע את הטענות. אני טוען ככה, אתה טוען שהגאונים ידעו ללמוד גמרא. כן. פחות טוב מהרמב"ם לשיטתך? לא פחות טוב, לא יותר טוב. מצוין, אז ויש מחלוקות משמעותיות, הלכתיות בין גאונים לרמב"ם? כן, יש. מצוין, אשתא דתיין לאחי, שיש מחלוקות, ויש בעלי תוספות שמצדדים בגאונים, ומסבירים את שיטתם. כן. אז ממילא יצא... שזכותו של כל אחד לפרש את התלמוד איך שהוא רוצה. אז אתה טוען, עכשיו, אז אני מנסה להזכיר את מה שאתה אומר. וחובתו גם. אז אתה אומר, יש לנו ספר אחד, שנכתב לפני 1500 שנה, לצורך 1600 שנה. כן, 1600 שנה. מתי הוא נכתב בדיוק, זה התהליך, סבוראים וכן הלאה, 1600 שנה. סתמאים היום מדברים על זה. איך? מדברים היום על סתמאים. סתמאים, זה לא משנה. בערך 1600 שנה. נכתב התלמוד, ואני עכשיו צריך מחקר היסטורי על התלמוד. זאת אומרת, כל אחד יכול בעצמו לפנות אל התלמוד, ללמוד אותו, ולעשות אותו מה שהוא רוצה. באמת, בכנות. נגיד, אני מניח שמותר לי עכשיו, אני סובר, דבר שאני לא סובר אותו, שהאנשים הרמב"מיסטים הם פיקוח נפש של האומה, ולכן הם עיר הנידחת, צריך לשרוף את כולם. זה נשמע הגיוני שמותר ככה לעשות כזה דבר? לא הבנתי, הבאת את זה מהתלמוד כאילו? כן, כי אני טוען, אני אעשה איזה השוואה, אי אפשר, זה לא עובד ככה. אנחנו נגיע לאנרכיה איומה. אנרכיה איומה. אני אגיד לך למה אני לא מסכים איתך. נו? אני אגיד לך למה אני לא מסכים איתך. שנייה, אני רק טוען שאנרכיה איומה, זה לא הסיבה, זה הסימן. ברור שזה לא מה שקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. ברור שבסופו של דבר מסורת תלמודית של לימוד תורה, של חכמי ישראל במשך הדורות, שהביאו לנו את התלמוד, והסיבה שאנחנו נתווכח על התלמוד, זה מכוחם. ברור שאנחנו מחוברים למהלך הזה, להגיד תדלגו מעל הכל, ותחקרו... אני אומר משהו יותר קיצוני, ואז אני אגיד למה אני חושב שאני צודק. אני טוען שאם אתה הרב בנימין, למדת סוגיה, דוגמה, למדת סוגיה בסכת נידה, למדת יבמות, למדת איזשהו נושא, הגעת למסקנה שלא יודע מה, משהו, שאתה יודע, 7 נקיים זה לא חובה, בסדר? או לא יודע מה. כן, הגעתי למסקנה ש7 נקיים זה לא חובה, בוא נלך על זה. דוגמה, וזה לפי התלמוד. שתקנת רבי זעירא זה לא אמיתי, ולא התכוונו, זה בנות ישראל נהגו, בנות ישראל החמירו לעצמם, ואדרבה שחכמים אמרו את זה, הם רק רצו להגיד שזה שטותי. יש כאלה שהגיעו. כן, יש כאלה שעדיין אומרים את זה, נניח. אני קראתי עכשיו מחקר כזה שלא מקבל אותו, אבל אני הייתי רוצה להבין. הלאה, בוא נלך על זה. עכשיו, נניח הגעת לכזה מסקנה. עכשיו אתה בא ואתה לומד את דברי הראשונים ואחרונים, כן? יהיה לי יותר קל אם זה יהיה דוגמה לחומרה ולא לכולה. אז בואו ניקח חומרה שנגיד, אסור לשמוע מוזיקה בכלל, בסדר? בוא נגיד, הגעת למסקנה, שזה גמרא מפורשת, שזה חובה, כן? והגעת למסקנה גם, דוגמה, שלשמוע מוזיקה זה גם קול שמייצר מוזיקה, גם קלטת, גם הכל, זה חובה. מצוין. כן? דוגמה. הגעת למסקנה כזאת, ואתה רואה שכל עם ישראל עושה ככה, ואתה רואה שהרב שלך מצא יותר גאור, והרב הוא, ואתה מנסה להשתכנע, אתה מנסה להבין, בראש פתוח. הגעת למסקנה, שזו שאלה תיאורטית, שחקרת את כל הנושא, הגעת למסקנה שחז"ל, אסרו את הדבר הזה. אגב, זאת המסקנה שלי. אז החובה שלך ללכת נגד כל הראשונים, מי אמר לך את זה? יש לך מקור לזה? כן. ועשית כל השיעורוך.
כשהפסוק אומר, ועשית כל אשר לא, יורוך, לא הבנתי. יש לך הוכחה שאתה חייב ללכת לפי חז"ל. שאני חייב ללכת לפי... רגע, אני רוצה להסביר. שאני צריך למחות בכולם? לא, צריך למחות אם זה עובד או לא. לא. אתה צריך כאילו לנהוג, לא למחות, אתה צריך לנהוג לפי הבנה שלך, לא בראשונים, לא באחרונים, לא בגאונים ולא באף אחד. רק בהבנה שלך בתלמוד, אם יש כזה דבר. אני יכול להגיד, רגע, שאני רוצה תוציא מהשאלה הזאת, אם תבוא ותגיד, וואלה, לא יודע אם הבנתי את התלמוד נכון, אני אפילו יש מילים בארמית שאני לא יודע, תוציא את זה, אני לא חקרתי את כל הסוגיה, כי אולי יש איזו סוגיה בסנהדרין שלא ראיתי. בהנחה שראית את כל התוספתות, את הכל, חקרת את הנושא בצורה מקיפה, 10 שנים עשית דוקטורט על הנושא הזה, אם אתה הגעת למסקנה תלמודית מסוימת, אתה מחויב למסקנה התלמודית שאתה הגעת עליו, ולא שמישהו אחר הגיע. אתה שואל שאלה מאוד יפה. לא, אני קובע. הבנתי, לא, אתה שואל אותי שאלה, מה היחס שלי לקביעה שלך? לא, אני טוען שהדבר הזה, זה ועשית כל אשר יורוך, וללכת נגד זה, זה ללכת נגד התורה. אני אענה לך בכפילות. קודם כל, אני חושב שיש מסורות פסיקה, מסורות ממשיות שעד ימינו, שהולכות בקו שלך עם עוד תנאי מסוים. כן, ידועים דברי המהר"ל, בנתיב התורה פרק י"ד, פרק י"ב, פרק ה', כן, שצריכים לפסוק מהתלמוד וכן הלאה. עדיף לטעות מהתלמוד מאשר לבדוק לפי הרמב"ם. לרב קוק יש איגרת כזאת, רק שנייה. תע"ת, באגרות ראיה, הרב קוק שם אומר שזה מחלוקת אחרונים, הוא מביא את המהר"ל שם גם כן, הוא מביא שהרב רבי שכנע, חמיב של הרמה, רבי משה איסרליץ', היה שורף לקראת סוף ימיו, שרף את כל התשובות ההלכתיות שלו. למה? כי הוא לא רוצה שיסמכו עליהם. הוא רצה שיסמכו על התלמוד בעצמו. כן. בסדר? החזון איש היה כזה, הגר"א היה כזה, כן? זאת אומרת, הם חלקו על קדמונים, בסדר? אבל... הם גם הלכו לפי מנהג. רגע, אבל קודם כל, בסדר, הלכו גם לפי מנהג, כי הם היו בדרך שלי, שהם חשבו למנהג שהתקבל דרך חכמים במשך הדורות, יש תוקף, וגם אתה אמרת שאתה לא חולק על הדבר הזה. אני כן חולק על זה. אתה חולק על זה? עכשיו החלטת. סליחה שאני אומרת, עכשיו החלטת שאתה חולק, כי קודם אמרת שאתה מוכן לקבל את התזה הזאת. לא, אני מוכן לקבל את התזה רק אם ההליך הייתה... ההליך היה תקין, כן, בהליך היה תקין. אבל אני טוען שלא היה הליך תקין לדברים האלה כבר... לא יכול להיות שאם העם כולו נוהג משהו, וחכמי ישראל מאשרים את זה שההליך לא תקין. למה לא? הליך תקין זה איך שהם מגיעים למסקנות האלה. אם יש פה לחץ חברתי, כלכלי, פוליטי, אז פסלת את ההליך. עניתי לך, שלהבנתי לפחות, ברגע שהדבר... אתה מגן על ההליך הזה. רגע, שברגע שההליך יצא מתחום שיפוט של מקום מאוד מצומצם, הוא כבר הגיע למקומות רחבים, לא יכול להיות ריאלית שהרעיונות נעשו בכוח, בכפייה. יש לי שאלה, אתה לא מכיר פוסקים שאומרים לך חשמל מותר ביום טוב, ואני מפחד להגיד את זה? אתה מכיר אנשים כאלה? שמה? אתה לא מכיר פוסקים שיגידו לך, אני חושב, פוסקים חרדים, אני מכיר כמה כאלה, פוסקים רציניים שאומרים לי, אני חושב שזה מותר, אני בחיים לא אגיד את זה. למה? כי אני מפחד. ממי אתה מפחד, אדוני? נו, אז בסדר, יש לו בעיה. לא, זה לא בעיה שלו. זה בעיה במערכת, יש לו סיבה טובה לפחד. יעיפו את הילדים שלו מהישיבות. רגע, לכן אני ואתה פה. הבת שלו לא יהיה לה שידוך. אבל לכן אני ואתה פה, כדי להגיד לעם ישראל, כל חכם מתוך ענווה, רצינות, דיון, אבל שיגיד את דבריו. אבל המציאות הזאת פסל את הקביעת הרוב שאתה סומך עליו. אני אומר, הרוב הזה לא קיים, לא ענית. אתה אומר שזה לא בדיוק ואין לחץ, אני אומר, כן, יש לחץ. אז אני עניתי לך, לא אמרתי שאין לחץ, אמרתי שלא יכול להיות לחץ ברגע שדבר יצא מתחום שיפוט, כן? מתחום שיפוט של מקום מסוים. אני לא חושב שחשמל ביום טוב מותר, לא משנה כרגע למה. אני לא מתייחס להלכה עצמו, אני לא חושב שחשמל ביום טוב מותר. דיר באלק אם אתה חושב כך. לא, שנייה. אני לא חושב, לא מפחיד אותי לחשוב שזה מותר, ולא מפחיד אותי גם לכבד חכמים אחרים שחושבים שנניח אם הייתי אומר שזה מותר, שחושבים שזה אסור ולשקלל את דעתי לעומתם, בלי לפחות לומר את דעתי המלאה. בסדר, אני רק מסביר. אין לי את הלחץ הזה, כן? אני לא נמצא ואני מעודד אנשים לא להיות בלחץ, לומר את האמת, כמובן מתוך ענווה, מתוך צניעות, כן? הערכה הדדית. צריך לדעת שגם יש מושג של כבר הורה זקן, יש מושג גברא רבא אמר מילתא, יש כל מיני מושגים תלמודיים כאלה כבר שנמצאים, וצריך לשקלל את כולם, לא צריך לשקלל את כולם, מתוך החירות שלי לומר את האמת מה אני חושב, כן? זה בסדר גמור. אני מקבל את זה בהסתייגות, כי יש פה כללים שהם נכונים בתלמוד ולא נכונים היום. מה גברא רבא אמר מילתא זה כלל שהוא רק היה בתלמוד נכון, זה צריך הוכחה שלך. תלוי, לא, גברא רבא לא, אבל גברא רבא זה לא כלל שבגלל גברא רבא... זה כלל הלכתי כבר הורה זקן, זה לא כלל הלכתי? לא. לא כלל הלכתי, אתה רוצה 3 מקומות בש"ס שיש כזה כלל. יש כמה מקומות... גיטין, עין, א', כן, אבל יש מלא מקומות שהגמרא הולכת נגד המשנה, אז מה, שם אין הורה זקן? הורה זקן זה לא כלל שלפי זה, אתה משנה את ההלכה. אני לא אמרתי שזה כלל יחיד. לא, וזה לא כלל קובע. אני טוען שאין כלל קובע. אף פעם.
חוץ כמו מסנהדרין שהתיישבו ביחד ודנו. אתה אומר, כל דבר הוא פרטני, אין כללים... אין כללים. אין כללי תלמוד. להלכה, זאת אומרת, בפרט שהתלמוד הוא כל כך מורכב, וגם יש הרבה דברים שלא כתובים בתלמוד, שברור שהם היו, כי רואים את זה בגאונים, זה גם נכון. חסר הרבה מידע, קדיש. אין קדיש בתלמוד, יש רק אמן יש מרב בכל כוחו, אין קדיש לא בתפילה, כל החלקים האלה חסרים. כן. יש חלקים מאוד ברורים, ויש 2 שורות בגמרא, על מה עומד העולם, על הקדיש בתרא, שאומרים בסוף אחרי יובל לציון, ועל, אבל מה נוסח הקדיש, מי אומר קדיש, מתי אומר קדיש, המון הלכות יומיומיות שלא נמצאות לא בתלמוד ולא במשנה ולא בשום מקום. ולכן ברור שחסרים לנו מסורות. העמדה שלי, שבגלל שחסרים לנו המסורות הללו, כן? בעצם התיאוריה שאני יכול ישר לגשת לתלמוד, בזמן שחסר לי נדבכים יסודיים, כן? היא קשה מאוד, אני לא אומר שהיא בלתי אפשרית, אבל היא קשה מאוד. אני מסכים שזה קשה. מצוין. וממילא, הדרך שלי להיפגש עם התלמוד, זה דרך ריאלית. אנשים אחרים זה דרך מסורת הדורות שמפגישים אותי עם התלמוד. גם עם זה אני מסכים. מצוין. ועם הכללים הפנימיים שוב, שהם לא כללים אחרים, כבר אור הזקן, גברא רבא אמר מילתא. זה לא כלל מכריע, זה סתם המלצות, מה זה משנה? אז יש לך כל מיני המלצות נחמדות. הראש שלך הוא משפטי, הראש שלי הוא מהותי, ואני אסביר. ופה זה מושג שעכשיו אני מכניס אותו, זה מושג חדש שעוד לא דיברנו עליו, שאני קורא לזה משקל רוחני. מה זה? יפה, אני יודעת אז אני אגיד לך. יש משקל רוחני, נגיד, הגאונים נתנו משקל רוחני למקום שבו הסוגיה נמצאת. נניח יש מחלוקת בהלכות שבת, בין סוגיה בעירובין לסוגיה בבבא קמא. אז תמיד, נכון. רגע. לא, אני מסכים, אני נהנה מהכלל הזה. יפה. אז זה נקרא משקל רוחני. האם זה משקל קובע? כן. לא. לא, אצל הגאונים כן. לא, אצל הגאונים זה הבלעדי, זה הבלעדי. זה לא בלעדי, לא. אז זה נקרא משקל רוחני. לא משקל רוחני. יש סט של כללים. לא, כי אתה אומר רוחני עכשיו, אתה מערבב בין... לא, אני אומר לך שיש משקל רוחני. לא, משקל רוחני זה משפט אמיתי. מה זה משקל רוחני? משקל רוחני זה אומר, המקום שבו הסוגיה נמצאת, זה דבר שצריך להתחשב בו. פשט המילים, זה דבר שצריך להתחשב בו. סברה, זה דבר שצריך להתחשב בו. מסורת, זה דבר שצריך להתחשב בו. וכשדברים מתנגשים, איך מחליטים? אז אני טוען טענה עקרונית. שנייה, קודם כל תסכים איתי, שדברים כל הזמן מתנגשים, ואין כללים ברורים איך מחליטים בהם. לא מסכים. לא מסכים. אז תגיד לי, מה קורה שסוגיה ברורה בהלכות שבת נמצאת בבבא קמא, וסוגיה לא ברורה נמצאת במסכת שבת, בהלכות שבת? מה עושים? תראה, זו מחלוקת בין היד מלאכי להליכות עולם, ושני האנשים האלה, ומה עושים? אין לי תשובה, אתה יודע מה? לי למרדכי... אז אין לך תשובה! לא, זה כי אני לא תמיד חכם כזה גדול, אז אני אענה לך, אז אני אגלה לך, גדולי ישראל התווכחו בדבר הזה. אז אין תשובה! לא, רגע, אתה מסכים איתי שיש אסכולה של אנשים חושבים שיש תשובה? לא. אוקיי, אז יד מלאכי חשב שזה... כל אדם ענב. איזה ענב? יד מלאכי הוא ענב? רגע, היד מלאכי אמר... מרן בית יוסף הוא היה ענב? אני אענה לך. יש אנשים שאמרו, יש לי תשובה על פי מסורת הדורות הקודמים. כן. יפה, זה מה שיש. זה מה שעושה יד מלאכי. היד מלאכי מביא כלי פסיקה, לא שלו. הוא הביא כלי פסיקה של דורות קודמים. הוא אומר, ככה קיבלנו מרבותינו. או שהוא חפר אותם, או שהוא מצא אותם. הוא מצא אותם, לא משנה. אבל מצא כלי פסיקה קודמים. וגם השני מביא כלי פסיקה קודמים. זה אומר שלנו, אנחנו, אין לנו כלי פסיקה. אוקיי, אם יש לך ויכוח, ואתה לא יודע מי צודק בהם, זה לא אומר שאין לך כללי פסיקה. אני מאמין שיש כללי פסיקה, פשוט אני לא, זה לא מסתרים, הם שם, אני פשוט לא תמיד, יש לי תשובה לכל השאלות הגדולות של הכללי פסיקה, אז אני אענה, אז לדעתי... אתה אומר, זה שלי אין תשובה, לא לך, אני אומר שלאף אחד אין תשובה. זהו, זה מה שהתחלתי להגיד, קראתי ושדל, זה מה שהוא אומר, ואני לא מקבל את זה, אני מאמין, כי אתה בעצם אומר שהמשפט שקיבלנו מאבותינו, היא מהותית, היא לא קוהרנטית, והיא פתוחה לכל מיני דורות, לגדולי ישראל, מה שנקרא, לעשות בו כרצון איש ואיש. לצביעת העין של גדולי ישראל. אז אני מוכן... ושל כלל ישראל. כן, אז זהו. אז יש משהו במסגרת של מה שאתה אומר שאני מקבל, כי כמו שאמרנו, הסכמת האומה וההליך חקיקתי, אבל שוב, אם ההליך לא נכון, אז אין לך הליך בכלל. אמרתי לך, ברגע שהשאלה כבר יצאה מתחום שיפוט מסוים. אני גם את זה לא מקבל. איך יכול להיות שגם רבני מרוקו, וגם טוניס, וגם גרמניה, וגם רוסיה, וגם פולין, וגם מצרים, וגם טורקיה, וגם כולם מדברים על איזשהו משהו, וכל אחד, יש דעות שונות, כמו חשמל ביום טוב. אני אגיד לך... גם החכם
הארצי ישראלי, החכם צבי, וגם החכם המרוקאי, הרב מסס, איך הרוב הגיע לצאת? ובסוף ניתה מחלוקת. אני אגיד לך בדיוק למה. נו. זאת אומרת, אתה שואל את שאלה כזאת, איך יכול להיות שיש כזה diversity, יש כזה מרחב גדול של דעות במקומות שונים, איך הלחץ פה בארץ ישראל הגיע לטוניס ולמרוקו? בכלל שהם שמעו בכלל על לחץ. בכלל שיש לחץ כזה. הם בכלל לא שמעו על זה. אז אני אגיד לך איך זה קורה. יש, ואגב, זה לא אומר, אני לא טוען שלא היו מגיעים לאותו מסקנה בלי לחץ. יכול להיות שהיו מגיעים לרוב. עזוב, אני רוצה איך היה לחץ. אבל אני אגיד לך איך יש לחץ. סתכל היום, כי ידוע, חלק מזה שאני רמב"מיסט, אני מאוד מתנגד לזוהר ולקבלה, נכון? עכשיו, תראה שהאנשים שהתנגדו לזוהר ולקבלה... אתה מכניס פה עוד לא, נושא? אני מביא את זה כדוגמה. אבל אני לא מסכים, אבל לא מסכים שנסכים הנתונים שלך. אבל אתה מסכים שיש לחץ בין... זאת אומרת, יש גם לחץ בינלאומי? אני לא מסכים לכלום. רגע, בוא נשאל אותך ככה. אני רוצה לדבר על איך יכול להיות לחץ, בשאלה חדשה שהגיעה. אני אגיד לך איך. שאותם אנשים נשאלו את השאלה בלי שמכירים אחד את השני. כי פוסק שנמצא בברוקלין, ניו יורק, שמגיע למסקנה שחשמל בשבת או ביום טוב מותר, כשהוא בא להוציא את השוט שלו, הוא יודע שהוא רוצה שילדים שלו יהיו בבית יעקב, הוא רוצה שיתחתנו, הוא רוצה שהבנים שלו יתקבלו לישיבות ולכוללים וכל מיני אינטרסים קהילתיים רבניים שיש שם, אז כשהוא מוציא את התשובות שלו, ברור לי ולך, שהוא מחליט מה הוא מכניס, מה הוא לא מכניס. זה אם הוא בינוני, אבל מה קורה כשהוא מגדולי הדור? אגב, האם לפי דעתך חזון איש פחד מזה? האם לפי דעתך רב משה פיינשטיין פחד מזה? רב משה פיינשטיין לא פחד מאף אחד. האמת שעם חזון איש הוא לא פחד מאף אחד, כי הוא קבע את הטון. ורב משה פיינשטיין פחד ממישהו? אני שואל אותך, הרב מסס פחד ממישהו? הרב מסס, אנחנו רואים שהוא אמר דברים מאוד שנויים במחלוקת, והוא קצת נדחק הצידה. לא נדחק הצידה, מה זה? הרב עובדיה, תעשה פרויקט השו"ת, חיפוש בפרויקט השו"ת, יביע עומר. כמה פעמים כתוב שמש ומגן, או תבואות שמש, תראה כמה פעמים כתוב. הרב עובדיה מתייחס אליהם, נכון, אבל... אם הרב עובדיה מתייחס, כולם מתייחסים. לא. מתייחסים לרב עובדיה, ואתה רואה ששו"תים אחרים לא מתייחסים, זאת אומרת, בשיח ההלכתי המודרני של היום... הרב מרדכי אליהו לא התייחס לרב מסס, הרב עובדיה לא התייחס לרב... יש כל מיני פוליטיקות ביניהם, וזה לא רלוונטי כרגע. אני לא מקבל את הטענה, אני חושב... מה שרלוונטי לנו, לוויכוח שלנו, אני חושב ששנינו, אני חושב שאתה חייב להסכים שקיים לחץ חברתי, ואתה רק אומר שבזה בינלאומי אי אפשר, אז... אני טוען שבדבר שחלש את ההיסטוריה, המושג לחץ חברתי הוא תפל למהות. הוא כמעט ולא משפיע גם ריאלית וגם מהותית. הוא משפיע מאוד כי זה נהיה השיח, זה גם נהיה נורמה. אבל הם לא הכירו אחד את השני. מה פתאום? חשמל ביום טוב, שהמציאו את החשמל, עוד לא ידעו לדבר. החכמים כתבו את דבריהם באופן חופשי על חשמל ביום טוב. בגלל זה בהתחלה היה לך הרבה מתירים, ואז הם מתי התחילו לאסור? אחרי אנשים אלימים החליטו שמעכשיו אוסרים. אני אתן לך עוד דוגמה, גם כחשמל. האם יוצאים ידי חובת קריאת מגילה במיקרופון? בסדר? מה אתה אומר? מה אמרו החכמים? חשבתי על זה. איך התקבעה ההלכה למעשה היום? שלא. מי אמר שמותר? אני לא זוכר מי אמר שמותר, אבל אני חושב שזה מותר. חזון איש, הר צבי, רב משה פיינשטיין, הרב קוק? לא הבנתי, ובסוף התקבעה תשובה שלו. בסדר. מה, כי היה לחץ? לחץ על מי? אבל על מגילה לא היה... למה? רב משה פיינשטיין כותב, תקשיב, רב משה פיינשטיין כותב, בשלוש מקומות תשובה על זה, הוא כותב, אני חושב שזה מותר, בשעת הדחק יש לסמוך על זה, ואני לא רוצה להתיר את זה, כי הדור הזה אוהב דברים חדשים. אבל אנחנו סומכים עליו כמו שהוא הוראה בשעת הצורך והדחק. כן, בדברים אחרים. נכון, אתה לא יכול להביא לי דוגמה של משהו שלא היה עליו לחץ, ולהגיד, מי אמר לך שהיה לחץ? אבל למה אתה אומר לחץ? אתה קובע איפה היה לחץ. אני לא קובע. תן לי עוד דוגמה על מה היה לחץ. שאני אדע על מה היה לחץ. ספר הזוהר. מה? ספר הזוהר. בספר הזוהר לפני 600 שנה, 700 שנה, אין לנו שום ידיעה ריאלית. עד היום יש לחץ. עד היום תמיד חכם שיבוא ויגיד, אני לא מאמין שרשב"י כתב את הזוהר, לחץ. אלימות. מה, למה? דעה הלכתית. זאת אומרת, אסור לסמוך על הזוהר מבחינה הלכתית בגלל שזה משהו של ימי הביניים. אני אענה לך. אני רק רוצה לזקק את הטענה שלך. אתה אומר שמבחינה הלכתית אסור לסמוך על הזוהר? מרשל אומר את זה גם, כן, אבל... עזוב שנייה, אתה ככה אומר. לא רק זה, אני אומר גם מבחינה אמונית אסור לקרוא. אבל אנחנו נכנסים פה לנושא אחר, שזה פודקאסט אחר. לא, אבל זה נושא הלכתי גם, זה נוגע להלכה. אני טוען שזה נגד אחדות השם, זה נגד עיקרי האמונה וכו'. עזוב, שנייה, אנחנו נכנס, זה עוד דיון, הזוהר, זה נושא רחב. זה נבואת שקר וכו'. זה נושא רחב, אני מוכן לדון איתך על זה בשמחה, אבל זה עוד נושא, שקשור לנושא שלנו, אבל זה עוד נושא ש... לא, אבל זה דוגמה שהיא מאוד ברורה. אבל אני חושב שאתה מרגיש את הלחץ הזה היום, אחרי 700 שנה, שכמעט ברצף יש הסכמה
באופן כללי של 90-95% מהחכמים על הזוהר. כל כך לא נכון. הסיבה היחידה שאתה יכול לשבת פה היום בבקתה ולהגיד שזה 95%, כי כל פעם שמישהו קם להגיד את האמת, השתיקו אותו באלימות. רגע. אז אין את הספרות הזאת. יש לי פה, קראתי היום ספר של רב אליהו דל מדיגו, הספר הראשון נגד הזוהר, 300 שנה אחרי גילוי הזוהר. הוא אומר, הוא מדבר על כל החברים שלו שהתנגדו לזוהר, ספרים שנכתבו נגד זה, אין לנו את הספרים האלה. למה? כי לא נתנו להם, אני מבקש לשים את יש פה אנשים ספורים אני טוען שאחרי שההלכה התקבעה, רגע, אז עכשיו נקבע הלכה, כמו שהרב קוק זכרונו לברכה אומר, היום הלכה נקבע שקיבלו את הזוהר. איזה חוצפה? הלכה רק נקבע שקיבלו את הזוהר בגלל האלימות של המקובלים. אם הם לא היו אלימים, אז אולי לא הייתה מקבלת להלכה. אוקיי, עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לזוהר, אמרתי, זה עוד נושא, זה ראוי לדיון לפני עצמו. הטענה שהייתה אלימות וכן הלאה, להבנתי, אם רוב החכמים, הרוב המוחלט של החכמים מסכים, ומישהו בא ואומר משהו אחר, אז האלימות היא מוזדקת. לא אלימות פיזית, נדבר כרגע. החרמות. החרמות, כן, מבחינתי זה דבר לגיטימי, גם אתה היית אומר את זה במרחב חיים, שבו ברור לכולם משהו, ופתאום מישהו בא וחולק על כל החכמים. אגב, תענה לו ענייני. רגע, למה אתה צריך להחרים אותו? הרב קפח בא, כותב ספר נגד הזוהר, תסביר למה הוא טועה. אם עניינית אני סובר, שצריך לחלוק על התלמוד. כי אני סובר שהתלמוד לא התקבל בהליך התקין של בית דין. יש אנשים כאלה, היום הם פוסקים כמו הירושלמי והתוספתא. גם הירושלמי לא התקבל בהליך תקין, כי הוא היה לרבי יוחנן שאחרי חורבן הבית. אז אני טוען שצריך לפסוק רק לפי התנ"ך, כי גם המשנה חלקה הייתה אחרי חורבן הבית. אז בוא, אז מה אתה אומר עליי? אז אתה כופר. אני מנסה להחזיר אותך בתשובה. למה אתה כופר? כמו שעכשיו אני מנסה להחזיר אותך בתשובה. למה אני כופר? כי אתה כופר בתורה, כי... אני מאמין שיש תורה שבעל פה, ואני אבחר, על פי השכל שלי, מה מהמשנה והמגמרא יותר תואם את התורה שבעל פה ומה לא. כי חלק מהעיקרי האמונה שצריך להאמין בתורה מן השמיים. אני מאמין בתורה שבעל פה. להאמין בתורה מן השמיים זה כולל גם להאמין בתורה שבעל פה שיש במשנה? בידינו היום, במשנה, כן. מי אמר לך את זה? בתלמוד, הרמב"ם. הרמב"ם? אין כזה רמב"ם. והקדמה לפרק חלק. שמה? הקדמה לפרק חלק, שאומר על... אבל את הגמרא לא מקבל. מה? אבל את הגמרא לא מקבל, אתה עושה אפולוגטיקה. אתה משכנע אותי מהגמרא, בזמן שאת הגמרא לא מקבל. תן לי הוכחה שהגמרא מחייבת. לא, רגע, אתה עכשיו מציג את העמדה הקראית כאילו, ואתה אומר לא קראית. אני מאמין בתורה שבעל פה, רק אני סובר שרק מה שמחייב בסנהדרין, אני אבדוק מה היה בסנהדרין. אני מכיר יהודי כזה, ויש לו שולחן ערוך שלו, והוא לא בסדר. למה הוא לא בסדר? הסיבה שהוא לא בסדר, כי אני חושב שהמשנה, והתלמוד, יש לו סמכות של בית דין הגדול. אבל זה אתה חושב, יש לך הוכחה לזה? אי אפשר להביא הוכחה לזה. מה שכן יש לי, אין לי הוכחה. עכשיו, אם האדם הזה יקום, ויתחיל להשפיע על האנשים, שיחרימו אותו, זה לגיטימי לפי דעתך, או לא? לא. לא? לא, צריך לעשות את זה בדרכי... אז לא דרכי נועם, כי היום הולכים בדרכי נועם, אבל בעולם שהדרכי נועם הוא לא פועל, וצריך לעשות משהו ממשי, כדי שההשפעה שלו תהיה לעולם. בסוף הילדים שלך והחברים שלך. אולי כן. אני סימפטי לרעיון שבמקרים מסוימים ראוי מצוין, אז אני טוען... אתה אומר אותו דבר על הזוהר? אותו דבר, כן. לא, אבל זה לא אותו דבר. אתה יכול להוכיח לי את זה? אני אגיד לך להוכיח. אבל עוד פעם, שים לב שאתה נכנס לדיון על זוהר, ולכן אמרתי לך, תן לי דוגמה שאני יכול לדון עליה בימינו שהיה לחץ, הלכה... אבל זה בימינו, זה קורה עכשיו. אבל עזוב, אתה מדבר על דבר... זה קורה עכשיו תוך כדי שיחה. אבל אתה מדבר על דבר שהתחיל לפני מאות שנים. תן לי משהו, אני טוען שהלחץ היום זה בגלל שזה יתקבל כל כך הרבה דורות. תן לי משהו שהתחיל לפני 50, 60, 100 שנה, שהיה עליו לחץ, שלכן הוא התבטל, והדעות של אחרים אחרים לא הושמעו. הבאת דוגמה של חשמל ביום טוב, הוכחתי לך שזה לא נכון. לא הוכחת, אתה טוען, אתה לא הוכחת שהיו הרבה אור חכמים, שהם עמודי הפסיקה, או שהם חזרו בהם, או שהם משתיקים את זה. להלכה, כן, אבל לא בזה. זאת אומרת, בנושא הזה זה הושתק, הנושא הזה הושתק. ברגע שהוא יצא מהמקום המקומי, אתה אומר עכשיו, אוקיי, אז התגובה שלי לזה, ויכול להיות שבזה אנחנו יכולים לסכם את הנושא הזה, כי זה, אולי נמשיך, כמו שהרמב"ם אומר בהקדמה למשנה תורה, הוא מסיים את ההקדמה, הוא אומר, למה אנחנו מקשיבים לתלמוד? כי יש שני עמודי הוראה האלה, נכון? יש רוב העם, ויש לך את רוב חכמי ישראל במקום אחד, שמעתיקי השמועה, והיום, למה אין לנו היום תלמוד? כי מפוזרים, ישראל מפוזרים, ואז מה קורה? בתי מדרשת מעטור. טכנית, אין את ההצבעה הזאת, אין את הוויכוח, הדיונים האלה שיש בין החכמים.
ולכן אנחנו מחויבים למסקנת התלמוד. נכון. אני טוען שאנחנו בדיוק באותו מצב שהרמב"ם תיאר אז, היום אנחנו עדיין מחויבים למסקנת התלמוד. כשאני הולך לפוסק הלכה או לרב, אותך כדוגמה, ואני שואל אותך שאלה בהלכה, אני לא רוצה לדעת מה אתה חושב, אתה יודע מה אני רוצה לדעת? מה, בתור עורך דין מקצועי, בתור מומחה, אני רוצה לדעת איך אתה מבין את מסקנת התלמוד. זה מה שמחייב ותו לא. אני הבנתי את התלמוד בניגוד לרמב"ם. אתה הבנת את התלמוד בניגוד לרמב"ם. אני הבנתי שהסיבה שתלמוד מחייב מהתלמוד, לא מהסיבה שהרמב"ם אמר לשיטתך. לא הבנתי את זה, אני תסביר את זה לאט. אני אומר עוד פעם. הואיל ולפי הרמב"ם, מה שמחייב זה התלמוד, כן. וגם הרמב"ם לא מחייב לדעת הרמב"ם. כן. מה זאת אומרת גם הרמב"ם מחייב? הרמב"ם מודה הוא לא מחייב, הרמב"ם לא מחייב, הרמב"ם הוא נותן לך הצעה, אני חושב שזה מסקנת התלמוד. אתה חושב שאני טועה? לך אתה לפי מסקנת התלמוד שלך. אני סובר שמסקנת התלמוד בנוגע למה המהלך המשפטי, כן? שהיא ככה קובעים הלכה, זה לא כמו שהרמב"ם טען. הרמב"ם טען שאנחנו לא מחויבים לגאונים. נכון? אתה אומר שכן מחויבים. אני מבין את זה מהתלמוד אבל. כן, אגב, הראש גם אומר את זה. נכון, הראש, הרעב"ד. פה הבדל בין, אני רמב"מיסט אבל למה? הרי אתה מודה שהרמב"ם לא מחייב. לא, אני לא רמב"מיסט כי הרמב"ם מחייב. אתה סתם נותן לרמב"ם. לא, הוא שכנע אותי. הרמב"ם שכנע אותי. אבל אין לך כלים להוכיח את זה. לא, תראה. מה, אתה מכניס את הראש בין הרמב"ם לרעב"ד? אתה חושב שאתה, בין השאלה אם מותר לך לגאונים על פי התלמוד או לא, אתה יכול להכניס? אני לא מכניס את הראש, אני קורא את שניהם, השתכנעתי מהרמב"ם. עכשיו, למה השתכנעתי מהרמב"ם? יש סיבות טובות. לא, הרמב"ם, אגב, יש לו כושר שכנוע לא רע, גם לרעב"ד ולראש ובעלי תוספות. לכל אחד יש את הטענות. אני, אחרי 20 שנה שהתעסקתי בנושא הזה, או אפילו לפני, מבחינתי יש ספקה. ספק אחד עם רמב"ם או רעב"ד, וספק שני, האם הרמב"ם בכלל אמר את זה. זאת אומרת, מבחינתי, ברמב"ם, מה שאתה אומר, כמעט קראנו... אני אוכיח לך את זה. האם לפי הרמב"ם מותר לחלוק על הדור הקודם? כן. כן. יש ספר כללי ההלכה של הרמב"ם? לא. לא. סליחה, יש. 14 שורשים לספר המצוות, הוא מזכיר את זה עשרות פעמים. אין כללי התלמוד לרמב"ם? שם זה סוג של מטה כללי התלמוד. רגע, מה כתוב בכללי התלמוד לרמב"ם? באיזה נושא? בנושא של לחלוק על דורות קודמים. אני חושב שלא בדפי המקורות שלי פה. אבל יש כללי הרמב"ם שמביא אותם השתה מקובצת. מביא ספר רמב"ם. שם הוא כותב שאסור לחלוק על דורות קודמים. אבל אני לא מסכים עם זה. הוא אומר את זה בשם הרמב"ם. הרמב"ם לא אומר את זה. הוא אומר את זה בשם הרמב"ם. הוא אומר, הוא מעתיק מכתב יד של הרמב"ם, שכל החיים השתה מקובצת, הוא אומר, זה ידוע שזה רמב"ם. הייתי רוצה לראות את זה, אבל בתור אחד שתעסק בנושא הזה ספציפית, אני יכול להגיד שאני לא מקבל את זה. הסיבה שאני לא מקבל את זה, כי הרמב"ם במפורש אומר, אחרי חתימת התלמוד, אין קדום, הוא אומר זה במפורש, אין לפני ואחרי, אחרי חתימת התלמוד, כולם שווים, כולם גאונים, אין ראשונים, אין גאונים שברור שהוא כבר הודפס ברמב"ם, לא רק השתה מקובצת מביא אותו בשם הרמב"ם, כציטוט שנייה, אני מביא לכם מקור, פירוש המשניות, הקדמת הרמב"ם לפירוש המשניות, זה בסדר מקור. הרמב"ם שם כותב בסוף שכל דור קיבל את הדור הקודם והמשיך ממנו? כן. יפה. אז הוא מקבל את היסודות של הדורות הקודמים וממשיך ממנו. כן. יש הלכה תלמודית לפי הרמב"ם שצריך לקבל את היסודות של הדורות הקודמים ולהמשיך מהם? לא כל מה שהם יגידו, אבל כל מה שהם אומרים לפי הכללים האלה של... אין כזה כלל, כל בית דין יכול לחלוק על בית דין הקודם, בהבנת התורה. בהבנת התורה, כן, גם הוא לא צריך גדול בחוכמה. גזירות תקנות זה דין החצר בית דין גדול, וכן הלאה תנאים אחרים, שגדול בחוכמה ומניין. אבל הרמב"ם מתאר... בהבנת התורה, בית דין, אני חושב שזה רק בית דין לאומי, לא בית דין מקומי. זה מחלוקת בין החזון איש לרבי חנן בסרמן. ברמב"ם אין ראיה שזה בית דין לאומי. אני חושב שאפשר לטעון בצורה די משכנעת, שלפי הרמב"ם זה בית דין לאומי, כי כל הדיבור, גם במאמרים וגם בהקדמה למשנה תורה, אני לא חושב ככה. הוא מדבר על בית דין לאומי, הוא לא מדבר על בית דין מקומי עד הסוף, שהוא אומר, היום בבית דין מקומי בגזירות ותקנות. בהבנת האמת, האמת התנ"כית? התנ"כית, אני לא חושב שאתה צודק, אני אתגר אותה בשאלה יסודית. תראה, הגמרא אומרת, מסכת נידה דף סמך. אמר רבי יוחנן, רבי יוסף, רבי יוחנן שמה, מצוות בטלות לעתיד לבוא. נכון? עכשיו, ביחס לגמרא הזאת, יש כמה פרשנויות. יש פרשנות של הרשב"א, שהוא אומר לעתיד לבוא, אולי גם שאת הרמב"ם, שזה כוונה אחרי 120. היום לעשותם, ולא מחר לעשותם. כן. היום, מחר לקבל שכרם, ולא היום לקבל שכרם. כאילו לעתיד לבוא זה אחרי המוות. אבל יש פרשנויות יותר רדיקליות. הריטב"א, פשט רמב"ן, הרמב"ן אומר שימות המשיח, מצוות בטלות. בסדר? מה יקרה עם אדם, שלפי הבנתך הוא בעצם מחויב לתלמוד,
והתלמוד אומר לו שמצוות בתורת העתיד לבוא, והוא מזהה את ההווה כמו לעתיד לבוא, והוא בעצם כמו הרפורמים, כן? שהם אומרים, הנה כבר הגענו לימות המשיח, על העתיד לבוא פה, ואני יכול לחלל שבת, יכול לאכול חמץ בפסח, יכול לבוא על נידה, יכול לעשות את כל הדברים שכתובים בתורה, כן, אז מה השאלה, איך אני, למה אני לא האם היית מקבל... מצרף אותו למניין? הוא מגיע עם רכב מתוך הבנה תלמודית, כנה וישרה. רכב חשמלי? לא, הוא מגיע עם רכב ישן כזה, אלה שהם בוודאי דאורייתא, גם עם דלק, שגם אפילו צריך להדליק שם איזה משהו, עם גפרור. מעשן סיגריה. מעשן סיגריה תוך כדי המניין. לא מקבל אותו למניין. למה? אני אגיד לך למה. אבל הוא תלמודי, כן? הוא תלמודי. כן. קודם כל, חלק מלהיות תלמודי זה להיות רציני. הוא רציני מאוד. כן. חלק מהרצינות... אתה תשפוט אם הוא רציני או לא? אני אענה, כן, תן לי לענות, אני אענה לך. אני חושב שיש כמה דברים. אחד, לא לומדים מן האגדה. אם יש לך אמרה אגדית... זה גמרא הלכתית. לא, זה לא גמרא הגמרא אומרת, הלכתית לחלוטין, הגמרא אומרת שמותר... הלכתית זה אומר פרקטית. פרקטית. אין שום משמעות פרקטית לדבר הזה. יש משמעות פרקטית. לא. הגמרא אומרת שכן, שנייה, פה אתה חייב לעצור. הגמרא אומרת שכן, מותר לקבור את המת עם בגדי כלאיים. שואלת הגמרא, למה מותר עם בגדי כלאיים? כי מצוות בתורת העתיד לבוא, רוב הראשונים הבינו שאחרי תחיית המתים הוא יקום בגדי כלאיים, והדבר הזה לא יעשו. ברור זה עם נפקא מינה הלכתית. זה אסמכתה יפה. לא אסמכתה, זה גמרא. אתה הבנת שזה הגעת, זה לא הגעת, זה הלכה הלכתית שמותר לקבור אותו עם בגדי כלאיים. לא, אבל זה לא עובד ככה. גם יש הרבה גמרות שמשתמשים עם אסמכתאות חמודות כאלה בשביל להתיר משהו, שיש מיליון סיבות להתיר. כל הראשונים לא הבינו שזה אסמכתה. עכשיו, רגע, לא. גם הגאונים לא. תראה, מה זאת אומרת, הגאונים לא אמרו שזה אסמכתה? הגאונים התייחסו לנושא הזה של התייחסו לקבורת מת, כן? בקבורה בכליים, ומה אמרו? אמרו מותר, כתוב בגמרא. איך להסביר את זה? זה כבר פתוח. תראה, זה דבר אחד. דבר השני, אני יכול להגיד הרי מה דיברנו כל השיח הארוך הזה? דיברנו על זה שלבית דין הגדול יש סמכות להליך החקיקתי, יש סמכות לקבוע איך התורה תתקיים, גם גזירות ותקנות וגם מה דיני תורה. לא נכנסנו לזה יותר מדי, אבל זה משהו שאנחנו מאמינים בו, שלמשל, דיברנו על קידושי כסף, יכול להיות שלא היה קידושי כסף במדבר. וכשלומדים כיחה משדה עפרון, זה לא גילינו משהו חדש שתמיד היה, אבל אנחנו רצינו שיהיה רצינו קידושי כסף, כי רצינו לבטל קידושי בייה ושטר, אז עכשיו המצאנו קידושי כסף עם משהו מ-13 מידות שהתורה נדרשת בהם. מאוד הגיוני להסביר שבעתיד לבוא, הדרך שאנחנו נקיים את המצוות, אחרי כמובן אלפי שנים אחרי התלמוד, תהיה שונה מאוד, לא תכיר אותו. המצווה תתבטל, זאת אומרת, זה יהיה שונה אחרי. הפרשנות שלך לגיטימית, היא בסדר. השאלה הפרשנות שלי, היא לא לגיטימית? לא, היא לא לגיטימית. למה? כי בשביל לבטל מצווה, אתה צריך כמו שאנחנו יודעים שבית דין צריך להיות גדול וחוכמה ובמניין. שזה הסנהדרין אמר את זה, ואני קבעתי שזה הגיע הזמן. לא, אבל גם אז, ברור שזה רק בית דין הגדול יכול לבטל. זה לא מתבטל אוטומטית. זה ממש הבנות שלך, אני חייב לומר. לדעתי. זה נראה לי, אבל זה הבנות שלי שנובעות מכל התלמוד. ככה התלמוד בנויה. היא בנויה על סמכויות ומשפטיזציה. והתלמוד קבע בסמכות שמצוות בתורת העתיד לבוא. לא, אבל הם לא מבטלים את זה שם. אומרים בעתיד, יבטלו את זה. שיהיה תנאי. לא, אותו תלמוד אומר התלמוד נכתב בבבל. הוא אמר שתגיע לארץ ישראל יש שמיטה. זהו, יש שמיטה. הגעת לארץ ישראל יש שמיטה. שמיטה קיימת בגלל שהתורה אומרת שמיטה קיימת. גם התורה אומרת שתורה חדשה אמיתית תצא. נכון, ובשביל שהיא תצא, צריך או נביא, או במקרים מסוימים, בדברים מסוימים, או בית דין הגדול. ואם יש... אני ממש לא מקבל את זה. אם התלמוד הוא הבית דין הגדול אמר... הגמרא בעצמה אומרת, אתה רוצה לבטל, אתה היום יכול לבטל... כשאתה נכנס למרחב השיפוט שלי, כל משהו של 16 מידות שהתורה נדרשת בהם, בתורה, הבית דין יכול לבטל. יש כאן משהו לא פייר. איך היא יכולה לבטל את זה? מגיע לך אדם כנה. כן. שהוא בשיא הכנות, הוא באמת מבין שהגיע הזמן שהמצוות יתות. אגב, היו כאלה. יש איגרת של שמואל אלכסנדרוב לרב קוק, שהוא כותב לו... תראה, אם אתה תקים בית דין... אתה טוען שחייב בית דין. אין שום מקור שלזה צריך בית דין אחרי שכתוב בגמרא. כי זה כלל הלכתי, תורה שבעל פה כללית שקיימת כבר מהתנ"ך כבר שומעים אבל הנקודה היא שאתה מכניס אלמנטים שהם לא קוהרנטיים, כי אתה עכשיו קובע לי... למה זה הכי קוהרנטי בעולם? אתה צריך סמכות משפטית בשביל לקבוע עובדות משפטיות. אחרי שהגמרא קבעה. לא, הגמרא קבעה שבעתיד, אומרת לך, בעתיד... ולמי השאיר את העתיד לבוא?
מה זה אנחנו התפתחות בימות טבעית המשיח. של אנשים. אנחנו בימות המשיח. אנחנו בסוג של התחלת הגאולה. יפה, אז אנחנו בסוג של התחלת הגאולה. הבית דין הגדול יש לו גמישות, כן, היא יכולה לבטל מלא דברים. לא יודע אם צריך להתפלל. לא, אני אמרתי, אם אנחנו בהתחלת הגאולה, ואתה מודה, אז אני אומר שלעתיד לבוא הכוונה התחלת הגאולה, והנה הגיע הזמן, גם אתה קובע שתתחלת הגאולה. אני חושב שאם היה בית דין היום, היא יכולה לבטל אבל הרבה לא דברים. צריך בית דין בשביל זה. לא, ברור שצריך בית דין. זה פרשנות שלך. לא, אבל זה לא פרשנות שכל התלמוד, כל התלמוד בעצמה רק מקבלת סמכות של בית דין, אין סמכות של סתם. שבתלמוד יש הרבה מאוד דברים, שבסופו של דבר משאירים את הסוגיה פתוחה, ומשאירים את הסוגיה פתוחה לפרשנות. ולכן התיאוריה שלי, שמזה גם אפשר להגיע לדיון הבא, זה שאין שום אמת שאפשר להכריח אותה, לא מהתלמוד וגם לא מהרמב"ם, כמעט לא מכלום, ולכן הדבר... מה זאת אומרת אמת? אמת עובדתית או אמת משפטית? הכוונה... אמת אמפירית? איזה אמת? אמת הכוונה שאי אפשר להוכיח שההלכה מסוימת, שפרשנות מסוימת היא נכונה בגמרא או לא, שאפשר להגיד מה אני חושב, אבל אי אפשר להגיד שלזה הם התכוונו באופן ודאי. רגע, אין מסקנת התלמוד? מה? אין מסקנה בתלמוד? הגמרא קבעה מסקנה, אבל מה המסקנה? זה דבר שמאוד מאוד קשה לחתוך אותו. היא קיימת או היא לא קיימת? מה? היא קיימת או היא לא קיימת? מבחינתנו היא לא קיימת. היא קיימת מבחינתנו רק בגלל המסורת. המסורת הכוונה שאומרת לי מה אני עושה. היא לא בספר. מה? אבל יש איזושהי מסורת של כללים שאתה יכול להסיק אין מסורת ברורה של מסקנות? כללים, יש מסורת אני אגיד את זה בשפתי ברשותך, שפה קצת גבוהה, שאולי לא תאהב אותה, אבל מה שבסוף זרם בעורקים של העם היהודי, כן? כשיש צורה מסוימת שהעם היהודי קורא את התנ"ך, קורא את המשנה, קורא את תלמוד, וגם קורא את הרמב"ם, והצורה הזו, זאת התורה שבעל פה, שבכל הדורות, וזה מה שקובע. ולדעתי, מה שכרגע אני מנסח במילים שלי, זו התפיסה של כל חכמי ישראל שעובדים, לפי דעתי כולם ככה עובדים בצורה הזו, שמנסים לדלות מהתלמוד מסקנות חדשות, ובעצם להוציא מהזרם חיים הזה, מהתופעה שעוברת בעורקים שלנו, מסקנות הלכתיות. אז זה באמת ביטוי מאוד יפה של מה שאני מודה, זה דעת רוב חכמי ישראל היום, ואולי אפילו במאות שנים האחרונות, רובם, לא כולם. אני גם הייתי בדעה הזאת פעם, והיום אני לא שם. והסיבה שאני לא שם היום, כמו שאמרנו בהתחלה, אני חושב שההלכה זה דבר אמיתי, זה לא דבר אמורפי. אני חושב שיש כזה דבר שעם ישראל יכול לטעות קולקטיבית. לא כל דבר שהעם עושה אומרים קדוש. לא אומרים בית השם, בית השם, ולא אומרים באלה, אתה יודע, איך קוראים לזה, באלה תגדע את הרם. אני חושב שאנחנו יכולים, כאומה אנחנו יכולים לטעות. לפעמים יש טעויות היסטוריות, ואנחנו משלמים על זה מחיר מאוד יקר. על טעויות היסטוריות שאנחנו עושים. אני לא חולק שהעם יכול לטעות. יפה. אני טוען... אתה אומר שזה לא טעות. לא, אני טוען... אתה אומר, ברגע שעם ישראל עושה משהו מספיק זמן, זה כבר לא טעות, זה הופך להיות האמת. אם עם ישראל וחכמיו עושים את זה בלי מחאה, זה אומר, אין לי כלי אחר לבדוק מה האמת. רק אם כולם מסכימים, או כמעט כולם מסכימים, כן? כל החכמים, או רובם המוחלט, כל עם ישראל או רובם המוחלט, ביחד, בבת אחת, אם עכשיו כל החכמים יגידו לי שאני יכול לחלוק על התלמוד, אני אחלוק על התלמוד. כאילו, כל החכמים וכל עם ישראל. מה זאת אומרת? מבחינתי, מה כתוב בתורה? לא, אבל אתה לא חושב שהתלמוד יש לו מסקנות. אז אין כזה דבר לחלוק על התלמוד. אני אומר עקרונית, אם כל חכמי הדור, עם כל עם ישראל, שהם גם שקפים את עם ישראל, הם יבואו ויגידו מסקנה חדשה, שהיום כבר מצוות דתיות עתיד לבוא, כן? הדבר הזה מחייב אותי. ואני לא אהיה היחיד שיעלה על ההר ויצעק, לא, זה לא עכשיו בגמרא. לא, רגע, אתה אומר ש... אני אומר שהתורה זה דבר חי, והתורה... נקבע על ידי... זה הסכימי. לא הסכימי, פשוט אין לי משהו אחר. אין לי יהדות אחרת. היהדות שלי היא יהדות שהיא מדברת אליי. אם עם ישראל עכשיו, רוב גדולי ישראל, אומרים ששבתאי צבי הוא המשיח. איך? יגידו חלילה ששבתאי צבי המשיח. נגיד 90% מגדולי ישראל מקבלים שהוא המשיח. מה אתה אומר? ויש לזה נפקות הלכתיות? עולים לארץ ישראל? לא, יש נפקות הלכתיות. שמה, הוא נביא? בדקו שהוא נביא? בדקו, אומרים שהוא... אם מישהו עמד בקריטריונים של נביא מבחינה הלכתית, אמרו שהוא נביא ועכשיו הוא אומר, השנה אנחנו לא אפרופו, כתבת... מה, הוראת שעה? לא, עכשיו השנה בגלל שאני המשיח ובאתי והתגליתי וכל... שנייה, ונביא, הוא אומר את זה כנביא, הוא אומר את זה כמשיח. הוא אומר את זה כמשיח. אז משיח לא מבטל הלכות. אלא אם כן, החכמים יגידו שכן. יחלקו לרמב"ם. אם כל החכמים יגידו, אנחנו לא פוסקים כמו הרמב"ם, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני שואל אותך, אם כל החכמים יגידו
הרב שניאורסון המשיח, כן. הוא עדיין חי, כן. והשנה אתה צריך לאכול כזית לפני יצאת הצום. אז אני אגיד לך. בשביל זה, מה אתה עושה? אני אגיד לך, שנייה. אם אומרים לי שהוא עדיין חי, זה כבר שאלה עובדתית, הם אומרים את זה כעובדה? יעקב אבינו לא מת. לא משנה, הם אומרים את זה כעובדה? כעובדה רוחנית, מה אני מבין בדברים לא, האלה? כי- עד הקו של עבודה זרה, אני אענה לך. מה אני מבין? אם יגידו לי שעכשיו ירו בבן אדם בראש והוא מת, ויגידו לי שהוא לא מת, כעובדה, אז אני כנראה יעבור דעת, או אני אמצא לי משהו אחר. יפה. בסדר? אז זאת אומרת, שנייה. יש לך גבול. תמיד יש גבול. יפה. דבר בלי גבול, הוא לא אמת. אוקיי, אז אתה אומר, אם מה אתה אומרים לך רוצה, משהו אמפירית שהוא לא נכון, אתה לא מקבל. ברור. יפה. רק אני טוען שהיהדות היא לא אמפירית. זה טוב, לא, בסדר, אבל זו הקדמה טובה לשיח שיהיה ברור. לנו על הזוהר. אם יגידו לי שא' זה ב', מה אתה רוצה שאני... לא, בסדר, אז טוב, אז נשמור את הסאונד טייק הזה לדיון הבא על הזוהר. כן, נו. אבל, לא, אז אתה מסכים שזה משהו אמפירי, אבל מה אם זה משהו הלכתי? האם, נגיד אם מגדירים שאחדות השם, זה לא באמת אחדות השם, הקדוש ברוך הוא מחולק לחלקים, ועל ידי המצוות והתפילות אתה מייחד זיווגים בעליונים. כן. ורוב ישראל מאמינים בזה. אתה כן. מאמין בזה? אז אני אבחר, כי כבר זה נראה לי לא הגיוני, אבל עוד פעם, אתה כבר הולך למקום שפשוט זה נראה לי לא הגיוני, אם כולם ככה אומרים. פשוט נראה לי לא הגיוני. אז אם כולם, זאת אומרת, אם יש כולם דברים... יגידו לי שהאל הוא לא אחד, אז זה לא הגיוני. לא, אומרים אחד, אבל המשמעות האחדותית, אמיתית, זה שהוא 3, מה זה אומר? או שהוא מתחלק לחלקים. מה זה אומר? זה אומר שכל יהודי היא חלק אלוהים ממעל ממש, והנשמה שלו זה חתיכת אלוהים, כל עוד זה והצדיק לא, הוא עוד יותר חתיכת אלוהים. כל עוד הדבר הזה הוא לא פוגע באחדות השם לפי הבנתי, כן, שמבחינתי אז זה... לך יש הבנה מסוימת באחדות השם, נגיע נכון. בהרצאה הבאה, מה זה בדיוק, אבל אתה אומר, כל זמן שהם לא פוגעים בזה, אבל אם הם פוגעים בזה, גם אם הם אומרים לך שאתה לא הבנת. אז זה לא יהדות, זה כבר שינה למשהו אחר. יפה. אבל המצוות הן יכולות להשתנות להבנתי. האמת, מצוות יכולים להשתנות, נכון, אבל אתה מסכים אבל שבשביל שמצווה צריך להשתנות, הכלל התלמודי, שבית דין, זה צריך להיות בית דין גדול בחוכמה ובמניין, בשביל לבטל דברי בית דין חברו. את הפרשנות לכלל התלמודי הזה, חכמי הדור יכולים להסביר אחרת. זאת אומרת, אתה אומר, פרשנות של הפסוקים, אתה לא צריך בית דין בכלל? לא אמרתי את זה. אמרתי, בית דין, מבחינתי בית דין זה רק פרוצדורה. מבחינתי... פרוצדורה? מה זה לא? פרוצדורה, זה דבר רציני. אני אסביר. זה כמו כנסת. אני יכול לבחור 120 חברי כנסת, כן? כן. שהם משקפים את דעת העם. כן. עכשיו, אם כל העם אומר אחרת מה-120, מי יותר חזק? במדינת ישראל הכנסת. לא. הם הורגים את ה-120 והם קובעים מה שהם רוצים. לא, מבחינה כן, אז אחרי שהם הורגים אותם, אין כנסת יותר. אבל עד שהם הורגים אותם, מבחינת חוק המדינה, הם מחויבים למה שהרכבי כנסת שנייה, אמרו. ואני מחויב לחוק של המדינה עד שאני לא הורג אותם? לפי החוק של המדינה, כן. לא לפי החוק, לפי האמת. אין אמת פה. אין אמת, אז אני נותן שיש אמת. בחוק המדינה יש אמת? לא בחוק המדינה יש אמת. בתורה יש אמת. שבאמת יש אמת. לא, אני מסכים. העם מאציל את סמכותו על פי חוק, אבל החוק בטל אל העם. זה מהות הוויכוח שלנו. אני מסכים שהעם נותן סמכות למערכת ולמערכת חקיקתית, אבל העם ללא, בוא נגיד, הפיקוח של גדולי ישראל אמיתיים, שזה בית דין הגדול, שזה גוף מבוקר, לא מה שיש היום, כן? נקרא לדעתי, כן? בלי זה, זה מה שנקרא באנגלית mob rule, זה שליטת המונים, זה ברברי, ברור, זה מכוער, ברור. וזה מגיע למקומות הכי גרועים בעולם. ברור, אני ולכן, מסכים. גם לחומרה וגם לכולם. לא, ולכן אני שנייה, טוען שנייה, שצריך שני העמודים האלה. אני טוען. אנחנו מסכימים במסגרת, אבל אתה חושב שגדולי ישראל היום זה בית דין הגדול, נכון. וזה מפליא אותי שאתה חושב ככה. נכון, למה? לא, זה לא בית דין הגדול, זה יותר טוב מבית דין הגדול. וואו. כי בית דין הגדול הוא רק כמו החברי כנסת, זאת אומרת, הוא רק השליח שלי. אבל אני הריבון, אתה מבין? אני הריבון. אני והוא הושיענה. אתם עדיין נאום השם. כן, אבל... אנחנו, עם ישראל, יודעים לקרוא את התורה יותר טוב מכל חכם אחר. כל חכמי ישראל, כל עם ישראל, יודעים להבין את התורה יותר טוב מכולם. כן, אבל זה דבר יפה, אבל אותם, מה שמכונה גדולי ישראל היום, היות והם לא עובדים לפי איזושהי מערכת בקרה כלשהו, וזה הכל אורגני, ספונטני ופוליטי, ושנינו יודעים שהיום, במיוחד היום, במיוחד היום, רגע, בנימין, אנחנו רואים היום שמישהו שהוא פופולרי ביוטיוב, שהוא מהארץ גמור, יכול להיחשב גדול ישראל וגאון לדור וכל מיני תארים יותר מתמיד חכם עצום, שקצת מגמגם. אז אנחנו רואים שהמושג גדולי ישראל היום מרוקן ממשמעות לגמרי, ולכן בלי מערכת מסודרת של בית דין, אז זה לא שווה כלום, זה סתם דיבורים של פופוליסטים. אני שומע את מה אתה אומר, אני לא חושב שזה כל כך חריף כמו שאתה מציג, אני מסכים איתך בהרבה עובדות. זה הולך לכיוון הזה. אולי זה לא הגיע לשם, אני מסכים איתך בהרבה מאוד עובדות. ואני מסכים איתך שצריך להילחם עם השקר, ואני שותף לגמרי בלחם עם שקר,
אני לא בא לתרץ שקר. אז בוא נחזור למקורות ונקים בית דין, במקום להילחם נגד כל מיני תופעות שיוצאים בגלל... מזה שעזבנו את המסורת. בגלל שנגיד אני הייתי מוכן להיות שותף שלך, כן? נו. אבל בתנאי אחד. מה? שתקבל את המושג שכלל ישראלים חכמים מתוקנים וראויים, ושלא בפינצטה לחפש איפה היה לחץ, אלא באמת שאתה רואה זרם של חיים שמופיע, כן? של תורה, של עם ישראל במשך מאות ואלפי שנים, שזה דבר השם. וזה יותר חזק בסנהדרין. לא, אני מוכן להתייחס לזה ברצינות, אבל מה שזרם חיים של כל עם ישראל, מה שהם עושים, זה הופך לדבר השם. לא, זה מקומם אותי. אני רואה. למה זה מקומם אותי? לא, פיזית. פיזית, למה? כי זה אותו, זה כמו שעכשיו אני אבוא ואני אגיד לך, אני רוצה שתקבל, שאנחנו שנינו בבית ראשון, נגיד, שנינו מאמינים, הולכים לבית המקדש, מביאים קורבנות, אבל אם זרם ישראל חושב שבעל זה, לעבוד את הבעל לפעמים זה בסדר, זה מה שזרם של עם ישראל, תראה כמה נביאים יש להם. יש פה כולל של נביאים. לא, אני מתקומם, זה מקומם אותי, כי זה מהות הוויכוח שלנו. לא, אני מרגיש, אבל תקן אותי מה אני טועה, כי אני לא אוהב להשית את האינטואיציות שלי כל כך מהר על אנשים אחרים. אני עושה את זה המון בזהירות, עם צורה של שאלה. בסדר, ברשותך. אני מרגיש שאתה מדבר במקום מאוד רגשי. נכון? אני רגשי? רגע, לא אמרת שאתה רגשי. אמרת שהסיבות שמניעות אותך הן רגשיות. כן, אפשר להגיד אולי, יש רגש פה. לא יש רגש פה. יש גם סיבות רגשיות, כן, חשוב לי המסורת, חשוב לי הדת, חשוב לי התורה. סיבות רגשיות הכוונה, מרגיז אותך. זה רגשי מאוד. אני אסביר. הסיבה שהלכת לנקודה שאתה טוען שהיא ודאות, של איזה משהו פורמלי, כן? של בית דין, וחזק, ורמבה. ומסודר. כן? וקוהרנטי, וקל, ולא בשמיים. למה אתה לא איתי בזה? אני אגיד לך, כי לפי דעתי הוא לא מסודר, והוא לא כלל, ואפשר עם התלמוד לעשות מה שרוצים, ואם אתה אומר שהתלמוד הוא הקובע, התלמוד הוא הכי פתוח. אני לא מקבל את זה, אני סובר, אם אתה כבר רוצה קוהרנטי, תלך אחרי המסורת, אם כבר. אבל אני גם רוצה זה הכי לא קוהרנטי, אתה אשכנזי, אתה ספרדי, לא, זה מאוד קוהרנטי. זה לא קוהרנטיות. זה מאוד קוהרנטי. איפה קוהרנטי? זה בלגן, אין לזה סוף. גם בגמרא היה את זה. תראה כמה ספרות הלכתית יש היום. יש לך שו"תים בלי סוף, תראה את ילקוט יוסף, כמה מלל הלכתי יש בשביל לדעת איך בן אדם יכול לקיים את השבת. סבתא שלנו בלי לדעת קרוא וכתוב וידעת מידה, שבת וכשרות. היום אף אחד לא יודע כלום, מרוב פרטים לא רואים את היער, מרוב יער לא רואים את העלה. אני אענה לך. קודם כל, הסיבה שיש כאלה ספרים, פתח פה... זה בלי סוף, זה חוסר קוהרנטיות. אתה לא מסכים איתי שהעולם ההלכתי היום היא לא קוהרנטית? אז אני אענה לך. לעומת הרמב"ם שזה סופר קוהרנטי? אני אענה לך. אבל שוב, אני אענה לך, תראה. כשאתה מדבר על קוהרנטי, אתה מערבב פה בין שתי דברים. זה שיש מסורות שונות שהגיעו מכוח התלמוד, ונוצרו בתי דין שונים של ספרדים ואשכנזים ותימנים, בסדר? זה מבחינתי דבר מצוין, זה המשך התלמוד, גם בזמן התלמוד היה את זה, כמו שפתחנו את השיחה, זה לא מפריע לי. אני רואה שזה מפריע לך, ושוב, זה מפריע לך. לא מפריע לי שזה קיים, אבל לא מפריע לי שהעדה שלך קובעת כמה שעות אתה שומר בין בשר לחלב. זה שאלה תלמודית, זה לא שאלה עדתית. מה זה קשור העדה שלך אם אתה חולט בשר או לא? או שזה טרפה, או שזה לא טרפה. אין טרפה לאשכנזי וקשרה לחלבי. חלק, זה תלוי אם אבא שלך בא ממרוקו, שהוא בא מוורשה. מה הקשר? זה לא נכון, כבר בתלמוד היו מנהגים שונים בין חכמי ארץ ישראל לחכמי בבל. היו מקומות התלמוד זה ניסיון לאחד את זה. אלה הם כן, הם לא מצליחים, זה ניסיון לצאת מהדבר הזה. זה הכל תיאוריה שלך. מה זה קורה? 95% מהתלמוד יותר, 98%, אפילו יותר, זה הלכה אחידה. אני מדבר אליך על המקום הרגשי. פה ושם, מקום שנהגו, מקום שנהגו. אני טוען, זה רק פה שנהגו אחרת. שהניסיון שלך, אני אעשה את זה חריף וככה נסגור את זה, חריף לא בצורה אנטי, בצורה חדה. אני טוען שהניסיון שלך לחזור לתלמוד, ייצור בסוף יותר בלגן מאשר סדר. למה? איך לפי הרמב"ם? לא, כי לא כולם הסכימו איתך, לא בהבנת הרמב"ם, כמו שאני. מותר שאנחנו... לא כשאנחנו נתווכח, אנחנו נגיע... למה? ל1,000 תורות. אנחנו כבר ב1,000 תורות. לא. היום יש לך יותר מ1,000 תורות. לא נכון. כל היהודים שומרים שבת ב-95% אותו דבר, ואוכלים חמץ, לא אוכלים חמץ בפסח ב-95% אותו דבר. יש מחלוקת ב5%, שגם בזה הפוסקים האשכנזים מורים לאשכנזים וספרדים, כמו רמה ומרן, פחות או יותר, והספרדים מורים לספרדים כמו מרן ולאשכנזים כמו רמה. אין יותר אחדות, עכשיו אפשר להגיד לאחדות יותר, אבל כרגע בעולם שלנו אין רמה של יותר אחדות, מאשר זה שיש מסורות ברורות, ושוב גם היה בזמן התלמוד. לדעתי הרעיון, וזה מה שמפריע לי בכל הסיפור, הרעיון המסוכן של... חזרה לתלמוד. של קפיצה של 1,600 שנה אחורה. כן? בלי מסורת. עם איזה טענה שאני רמב"מיסט, הדבר הזה
אני חושב שהוא הולך להחריב את התורה. אם הוא יצליח, לדעתי הוא לא יצליח, הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, אבל לדעתי הוא מסוכן מאוד, כי לך זה קוהרנטי, כי בלב שלך זה קוהרנטי, כי דברים שמרגיזים אותך לפי דעתך, הם גם מסתדרים לך בשכל, אבל באמת זה לא כך. באמת יש אנשים שונים, עם טבע שונה, עם יצרים שונים, עם מתק שפתיים שונה. ולהם יש תורות שונות. שיש הבנות שונות, והם יהרסו, גם הם עושים את זה היום, יהרסו את היהדות מיסודה בשם התלמוד והרמב"ם. שמעתי את ביקורת שלך, הבנתי, ואני אסכם את דעתי בדבר הבא, ונראה לי בזה אנחנו... זה נסיים. יישר כוח. קודם כל מאוד נהניתי, אבל תראה, אתה אומר שאנחנו נגיע ל1,000 תורות, אני אומר אנחנו היום ב1,000 תורות, ולא, רגע, נסיים, לא רק שאנחנו ב1,000 תורות, אנחנו כבר נמצאים במצב שהדת שלנו, מרוב חוסר קוהרנטיות שלו, היא לא מצליחה לשרוד את העולם שאנחנו קיימים בו. אנחנו בתוך איזושהי בועה דתית, אני גדלתי חרדי ונשארתי דתי לאומי, ועכשיו אני עדיין בעולם הזה. אנחנו לא מבינים שהתרבות היהודית, המסורתית של עם ישראל דורי דורות, לא מצליחה לחנך ילדים בצורה עקבית, לשרוד את העולם הקיים שיש היום. אנחנו מצליחים, הדרך היחידה שאנחנו מצליחים לשמור על ילדים שלנו דתיים, או שאנחנו לוקחים מהם כל הכלים בשביל לשרוד בעולם החיצוני, או שאנחנו משקיעים את כל חיינו בדבר הזה, ואז מגיעים אולי ל-50-60% הצלחה. זה המציאות שלנו היום. זאת אומרת, לפעמים אנחנו שוכחים איזה מצב חמור עם ישראל נמצא בו היום. אנחנו נמצאים אז זאת אומרת, אנחנו כבר הקרייסיס הזה שאתה אומר יקרה, אם מה שאני אומר יצליח, אנחנו כבר שם. אתה פשוט לא רואה את הקרייסיס, כי אתה מלמד בישיבה, ויש לך בית ספר ישיבה לרבנים, אתה חייב לראות את זה, אתה גר ברעננה. אתה רואה שאנחנו... אני רואה כל הזמן, אני גם יודע ש4 חמישיות נשארו במצרים בכלל. נכון. 5 נכון, זה גם היה חמור מאוד. אתה אומר, יצא מזה משהו טוב אולי. אני לא יודע מה יצא, אני יודע, אני כרגע דן באמיתות. אני טוען שהתיאוריה שלך היא לא פחות מסוכנת, אולי יותר מסוכנת מאשר תיאוריות אחרות, אבל מבחינת האמיתות, אני אמרתי את עמדתי, מי שיודע לקרוא את התורה, את התלמוד, את התנ"ך, זה עם ישראל לדורותיו, איך אני תופס את הדברים, וכל קפיצה של מאות ואלפי שנים אחורה, כן, וניסיון לבנות חיים בצורה של מחקר על העבר, וניסיון לא, זה לא מחקר, אגב, זה פה משהו שזה תקן, אני לא חושב שאנחנו צריכים... תקסים את המשפט, מחקר על העבר וניסיון כאילו לבנות ההווה על פי העבר בדילוג של מאות ואלפי שנים, הדבר הזה הוא בעייתי מאוד. התיקון שיש לי לעשות בדבר הזה, ואני רואה שאנחנו חייבים... כן, וזה נסיים גם כן. זה שאני לא חושב שאנחנו צריכים לקפוץ אחורה, בלי להתחשב למה שהיה לפני. להפך. אני כן חושב שצריך להתחשב בכל מה שהיה, כל ההתפתחויות שהיו, הטובים והרעים, מחתימת התלמוד ועד היום. יש גם דברים שהם באמצע. ברור לי שכך אתה חושב, אבל ברור לי, הטענה שהאנשים יעשו את זה אחרת. אני רוצה לסיים, לא, אני רוצה לסיים. אני חושב שצריך תמיד להישאר דבוק למקורות, ולקחת כמה שדבר הוא יותר מהותי, הוא יותר חשוב. אז למשל, דיברנו על אחדות השם, זה הדבר הכי חשוב בעולם, ואז משם דברים הולכים ונהיים פחות חשובים, אבל עדיין חשובים. אז המערכת ההלכתית, המשפטית, שהיא תהיה קוהרנטית, שהיא תהיה מסודרת, שלא בשמיים היא, לא מעבר לים, שאנחנו מחויבים בעצם ועשית כל שירוך, אז דבר רציני זה מצווה מן התורה, וכמו שהרמב"ם אומר, גם גזירות חז"ל זה מצווה דאורייתא לשמור עליהם. התפיסה ההלכתית המסודרת, לדעתי היא צו השעה, לא רק שהיא לא מזיקה, זה הדבר היחיד שיציל אותנו מלהיות לא רלוונטיים. אנחנו היום, אנחנו אנשים שהם, נקרא לעצמנו דתיים, עובדי השם, אנחנו לא רלוונטיים לתרבות, הדבר היחיד שיהפוך אותנו לרלוונטית, טוב, זה כבר עוד דיון, איך נהיה רלוונטיים. קוהרנטית, אז אני, לא, אז התשובה למה שאתה אומר על הסכנה, לתיאוריה שלי, אני חושב שלטעון שאנחנו הסכנה, להפך, אנחנו כן סכנה לעולם האורתודוקסי הקיים, אנחנו כן מסכנים את הממסד הרבני הרחב. אני לא אוהב את המילה אורתודוקסי. אני לא אוהב את זה, אבל מה לעשות שזה מה שזה, שאנחנו, אבל כן, נכון, בזה אפשר טוב, יישר כוח, כל טוב. תודה רבה. בשורות טובות, יישר כוח.